שמי אדגר שפיבק, אני בוגר ומרצה בקריה האקדמית אונו, מחבר את הספר שיווק בעידן דיגיטלי. אני ראש מסלול בתואר הראשון בפרסום בתקשורת שיווקית, וראש מסלול בתואר, מסלול ממש חדש שיושק בתואר השני באסטרטגיה דיגיטלית בקריה האקדמית אונו. והיה אמור להגיע סמנכ"ל השיווק סיבות אישיות לא הגיע, אז ככה יש לי את הכבוד, אז אמרו לי אתה צריך לעשות דברי פתיחה. אז אמרתי, מכיוון שאנחנו מדברים על נטוורקינג, בוא נלך לראות רגע את הקשר שלי ושל מורד. אז הלכתי להסתכל על הקשר, והשיחה הראשונה זה הייתה שמורד פנה אליי בשנת 2012. אני אז כבר עסקתי, הייתי כיועץ בתחום הדיגיטל, כנראה כתבתי משהו על אפליקציות, ומורד הציע לי להצטרף לקהילה שעסקה בווינדוס פון, לא יודע אם מישהו זוכר את זה, בווינדוס פון, והוא אמר שהוא ממש ממש יכול לעזור, ובוא תראה, הקמתי קהילה שעוסקת בתחום, אז דרך אגב זה היה הדבר החדש והמגניב, אז ככה זה היה בתור קוריוז, ואחרי השיחה, אז בגלל האלגוריתם הזה, מורד התחיל להופיע לי יותר ויותר בפייסבוק, אז פתאום אני קולט שהבחור הזה, של וואלה, הוא כולם מנהל איזה פורום, פתאום הבחור הזה מצליח להגיע לבית הלבן, הבחור הזה מגיע לסט גודים, וכאילו דברים שאמרתי, איך מזזל הוא עושה את זה? אבל איך הווינדוס פון הצליח, אה? מה? הווינדוס פון, מה שנקרא, עליו השלום, אבל הקהילה הייתה ליגה. גם עליה שלום, אבל אוקיי. אז פתאום אני מסתכל על מורד ואני אומר, בונה, הבחור הזה ככה הוא הפך להיות מישהו שמדבר, למורד התחיל עם בלוג על יוזביליטי ושימושיות, שזה נושא שמאוד מאוד עניין אותי, אז עקבתי אחריו והיה לי מאוד מגניב, ופתאום אני רואה, בונה, הבן אדם הזה משיג כל אחד, ולא רק משיג, מדבר איתו בעל הנעל, אלא הוא מה שנקרא מקבל יחס אישי, חם וככה מקבל אינטראקציה. זה היה נראה לי ממש מגניב. ולשמחתי, למורד יש קהילת וואטסאפ מאוד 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 אינטנסיבית ואקסקלוסיבית, ובשנת 2017 הוא הסכים להכניס אותי אליה, לא יודע איזה טעות הוא עשה, ומה שנקרא, אני ראיתי פשוט ממנו איך עושים בית ספר לבנייה של יחסים, בית ספר שיושב על מה שנקרא, איך הוא יודע לחשוב איך הצד השני תמיד מקבל ערך, ובאמת, מה שנקרא, לאתר את האנשים שבאמת מושכים בחוטים, לא רק את האלה שבכותרות, אלא מי שנמצאים מאחורה ושעושים את העבודה. הוצאתי ספר, אז היה לי את הכבוד לשוחח עם מורד ככה בזמן שהוא היה בתוכנית של ההשקה של הספר, סיפרתי לו קצת על החוויות, ואז אמרתי, רגע, יש ככה את הקריה האקדמית אונו, יש את סמנכ"ל השיווק, ופשוט שלחתי הודעה לישי, שמע, הבחור הזה, רציני, דבר איתו. הם דיברו, מה שישי עשה אחרי זה, זה כנראה, אני מניח שהוא פנה לכבוד הרן ברזית, שגם איתו הוא עשה ספר, ורן אמר, אני חותם עליו. אז מה שנקרא בעצם, אם מורד מה שנקרא, בגלל זה שאני מאוד מאוד אוהב שהוא walk the talk, אז מורד בעצם מה שנקרא, עשה leverage על הנטוורק שלי ושל רן, ובעצם מה שנקרא, סגרנו לו ככה את ההפקה של הספר, ואני מאוד מאוד שמח על החיבור, שאני חושב שהחיבור של הקריה לספר הזה הוא מאוד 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 נכון, ובעצם מה שמורד עשה בספר שקראתי והוא חובה לכולם, הוא בעצם הצליח להרוז את כל הידע, את כל התכונות, תוכנות וכלים מעשיים בתוך ספר שהוא מאוד קצר, קל לקריאה, אבל הוא מאוד מחכים, הוא בעצם לוקח את המילה הגדולה הזאת שהיא נטוורקינג, שבדרך כלל אנשים מסתכלים עליה בתור, טוב בוא נוסיף מישהו בלינקדין או נלך למפגש ב-N.I. בעצם מבאזוורד למציאות אפקטיבית. אני מאוד שמח שכל הסטודנטים של הקריה האקדמית אונו יהיו נגישים לספר הזה, ואני חושב שזה ספר שהוא must have לכל סטודנט בישראל, אבל לא רק זה, לכל יזם, לכל מנהל, ולכל מי שרוצה לקדם את הקריירה שלו. אז ככה, לכו מה שנקרא, תדאגו לספר.
כמה מילים על הקריה, לפני שנעבור לכבוד רן ברזיק. הקריה האקדמית אונו היא היום המכללה הגדולה בישראל, קיימת למעלה מ-26 שנה, למעלה מ-45 אלף בוגרים ב-50 תוכניות לימוד שונות, למעלה מ-3,000 מרצים ואנשי סגל, ואנחנו מאוד מאוד שמחים ככה שמורד גם חובר אלינו, גם אליי, גם לרן ברזיק. שלושה קמפוסים בקריית אונו, ירושלים וחיפה. ואני חושב שהקסם אולי בקריה האקדמית אונו בתור מוסד, שאונו באמת מנסה לשנות את פני החברה מתוך מקום של פנייה לכלל האוכלוסיות, שהאקדמיה לא צריכה לשבת באיזשהו מגדל שן שתקוע לפני 50 או 100 שנה, אלא איך מצד אחד אנחנו מנגישים את זה, אם זה לאוכלוסייה ערבית, חרדית, קהילת יוצאי אתיופיה, אוכלוסיות שהרבה פעמים לא היו מגיעות לאקדמיה, ומצד שני של אקדמיה מעשית, איך בעצם היום, במקום ללמוד למשל בתואר למדעי המחשב, לא ללמוד רק את הבסיס האלגוריתמי שהוא חשוב, אלא גם איך אנחנו בעצם לוקחים ומיישמים את הדברים האלה ביום יום, דברים שערן ברזיק עושה. בעצם יש היום מסלולים, גם המון מסלולים טכנולוגיים, שזה אני ככה עושה הקדמה ככה לכבוד ההרצאה של רן, אם זה תואר ראשון במדעי המחשב, תואר ראשון במנהל עסקים עם מערכות מידע, תואר שני במנהל עסקים, התמחות בסייבר, בפורנזיקה, ניהול טכנולוגיות, ועוד המון מיקוד בעולמות האלה. ואני חושב שכל העולמות הטכנולוגיים הם בילדאפ מדהים, כדי שאני אשתוק, וזה הדיבור יעבור לרן, שהולך לתת מה שנקרא את הבילדאפ הכי טוב שיש למורד. אז רן, הבמה שלך. כן, תודה רבה. אז קודם כל תודה רבה אתגר, שאני חייב לו לא מעט, וערב טוב לכולם, אני באמת יהיה קצר ומאוד ממוקד. קודם כל אני מתנצל בפני מורד, שהכרחתי אותו, ישבתי עליו יחד עם אתגר לכתוב את הספר. למה ביקשתי לכתוב את הספר ולמה ישבתי עליו מסכן? כי לפי דעתי ספר מאוד מאוד חשוב, גם הבן שלי דרך אגב, היה אחד מהתורמים של הקמפיין בלי שידעתי בכלל, וקיבל ספר עם הקדשה לפניי, ולפי דעתי זה ספר אולטרה חשוב, כי אני מפתח בגיל 44, בתחום שנחשב, לא בטוח שזה נכון, כלא סלחני לגילאים מבוגרים. ודווקא אני מגלה שקשרים, למרות שהתדמית של קשרים ושל חיבורים, זה משהו שבאמת מגיל 18 אנחנו כל פעמים נעורים בצבא, או מי ששרת בצבא כמובן, נו יש לו קשרים ולא זה, ויש לנו תדמית שלילית, להפך דווקא בגיל מבוגר, קשרים מאוד עוזרים, לא רק במציאת עבודה, אלא למשל היום שיש לי כל מיני דילמות תכנותיות אלו ואחרות, אני בא ו... בעצם מתייעץ עם הקשרים שלי, מתייעץ עם אנשים שאני מכיר, כשיש לי דילמות אישיות, כשיש איזושהי בעיה, כשיש איזשהו משהו, אני גם עוזר וגם נעזר. אז כמה מילים על עצמי, ואז נגיע בעצם למה שאני רוצה להעביר בהרצאה הזאת. שמי רן ברזיק, יש לי כמה טייטלים, טייטל העיקרי שלי הוא ארכיטקט תוכנה בסולוטו, טייטל נוסף שלי הוא עיתונאי בארץ, עיתונאי טכנולוגיה בארץ, דרך אגב לא כותב טור, אלא עיתונאי, חבר מערכת, חשוב וחשוב לציין. טייטל שלישי שלי הוא, אני מלמד בעצם בקריה אקדמית אונו, מדעי המחשב, והטייטל הרביעי שעליו אני הולך לדבר, אני בלוגר. והבלוג שלי הוא בעצם הבסיס ללא מעט מהמקצועיות שלי, אני מתחזק אותו בשנת 2008, ובהרצאה הזאת אני הולך לספר בעצם ולהדגים ולהראות, לתת לכם את הדרך, איך כל אחד בכל שדה מקצועי, בלי שום קשר לתכנות, בלי שום קשר לטכנולוגיה, יכול גם לכתוב בלוג מקצועי, וגם יכול להשתמש בו גם כאמצעי ליצירת קשרים, אמצעי להשפיע על העולם, אמצעי להרוויח כסף, ובעצם אמצעי למנף את עצמו בצורה מאוד גבוהה, וגם ליהנות מהדרך, שזה הכי חשוב. בסופו של דבר, אנחנו כאן כדי ליהנות. אז הבלוג שלי, דרך אגב, מי שלא מכיר, אני אכתוב אותו עכשיו בהערות, נקרא אינטרנט ישראל. מי שרוצה והוא טכנולוגי, הוא מומלץ לו להיכנס, אני חושב שהוא יכול, יש סיפור גם שהוא מכיר או ראה אותו, וזה בלוג. שהוא מדבר על דברים טכנולוגיים, מרסברי פאי, טכנולוגיית ווב, כל הדברים ובעברית. הבלוג הזה הוא בלוג די פופולרי, נכון, אני מאוד ידוע בגלל שיש לי חשבון בטוויטר ובפייסבוק, ויש לי באמת לא מעט עוקבים,
אבל על הבלוג הזה נבנה הכל, אני מחזק אותו, כותב בו פעם בשבוע, משנת 2008, עומת אני גם אסביר על הטריקים שאני משתמש בהם כדי לעשות את זה, נכנסים אליו, תאמינו או לא, 60 אלף מבקרים בחודש, אין לי מושג שיש כל כך הרבה אנשים פה שכותבים, שמתעניינים במה שיש לי לכתוב ב-Node.js, או כל מיני דברים שהם מאוד טכניים, אבל 60 אלף מבקרים בחודש, עם 90 אלף ביקורים, וזה בלוג באמת שיש בו המון המון פוסטים והמון המון מידע. מה שאני הולך לדבר עליו היום זה בעצם בלוג מקצועי, ששוב מקצוע זה לא רק תכנות, כל אחד יש לו משהו חשוב. אז קודם כל נדבר למה בלוג. למה צריך לכתוב בלוג? אז קודם כל, בלוג תורם גם למיתוג האישי שלכם, כתוב על זה עוד בספר של מורד, וגם למיתוג של החברה שלכם. כשאני בא ומזדהה בבלוג שלי כארכיטקט תוכנה בסולוטו, לפני זה כארכיטקט / מפתח בוורייזון מדיה, לפני זה כמפתח בכיר ב-HP, לפני זה במקומות אחרים, אני תורם גם למיתוג של החברה שבה אני עובד. בדרך כלל חברות אוהבות שיש אנשים שבאמת כותבים לטכנולוגיה, כמובן צריך להיזהר לא לכתוב על סודות של החברה, אבל בדרך כלל זה גם תורם מאוד למיתוג של החברה. תורם, וחברות דרך אגב מעודדות אנשים לכתוב פוסטים ובלוגים, או לפחות חברות טכנולוגיות, אבל זה גם תורם למיתוג שלי. זה מאפשר לי לבנות את הבסיס, את הבסיס שלי המקצועי. שוב, זה נכון לכל מקצוע שהוא. לא משנה במה אני עוסק, מתכנת, סופר, טוב, סופר זה די ידוע, אבל גנן, רקדן בלט, לא משנה מה, כל מקצוע שהוא זה, כשאני כותב עליו, כשיש לי נוכחות מקצועית ברשת, זה מאוד מחזק את המוניטין המקצועי שלי. למה? כי כשאני מציע למשל לצאת מחיר, או כשאפילו שאני בא מטעם החברה שלי לעשות מסע ומתן, או ששולחים אותי לעיין מטעם החברה, מה עושים הדבר ראשון? חפשים את השם שלי בגוגל. אוקיי, במיוחד אם יש לי שם שהוא לא גנרי, שמי אינו משה כהן, אם יש פה משה כהן אני מתנצל, אבל השם שלי הוא לא משה כהן, אז השם שלי הוא לא, ולא גנרי, גם מורד, אז מאוד מאוד קל למצוא אותנו, אבל גם מי שלא, בדרך כלל מחפשים אחד עם השם של החברה, מחפשים במקצוע, למשל, משה כהן מתכנת, אין כבר המון. באמת שלא. וזה בעצם מאוד מקדם את המוניטין שלי, כי אנשים שרואים מה אני כותב ורואים שיש לי איזושהי פעילות, זה שונה לחלוטין אם מחפשים, מוצאים את הפרופיל שלי בפייסבוק, עם כמה לייקים שעשיתי וכמה פוסטים שכתבתי שהם אישיים לגמרי. זה שונה לחלוטין, וגם להרבה פעמים בלוג מאפשר לי ממש להשפיע על השדה המקצועי ולהתוות כל מיני נורמות ודברים אחרים מעניינים. אני לא מראה מצגת, כי מצגת זה משעמם, וגם ככה זה, אני יודע שזה נורא קשה. אז טוב, אז נניח שאתם רוצים לכתוב בלוג, קראתם, דרך אגב, בספר של מורד יש לא מעט פרקים והסברים על למה חשוב לעשות את זה. ושוב, אני, קחו את הדוגמה שלי, כל מה שיש לי באמת במחל מקצועית זה בגלל הבלוג. ואת הבלוג קודם כל אני כותב גם בשבילי, כי כשבן אדם לכתיבה יש ערך תרפי. כשאני כותב, כשאני מסביר לאחרים, אני מסביר גם לעצמי. אז בשדה הטכני, יש לזה ערך, וגם בשדה לא טכני, כשאני כותב משהו, למשל חוויות אפילו אישיות בעבודה, למשל 10 דברים שמעצבנים אותי בויז'ואל סטודיו קוד, 3 דברים שמרגיזים אותי ב-PHP, שזה ערך תרפי מאוד מאוד גבוה ומאוד מאוד טוב, באמת. אז הכתיבה היא גם בשבילי, אבל גם אפשרתי להשיג דברים אחרים. אז נניח השתכנעתם לכתוב בלוג, אתם רוצים לכתוב בלוג, אתם רוצים כן לעשות משהו בנוכחות שלכם, מה עושים עכשיו? קודם כל הדבר הכי חשוב הוא לבחור נושא, כל אחד בשדה המקצועי שלו, ולהבין שכל דבר הוא חשוב. מה זאת אומרת? צריך לדבר עם מתכנתים, בדרך כלל מתכנתות מאוד מוכשרות, והם אמרו לי, מה, אבל מה אני כבר, מה אני יכול לכתוב שיחדש, או שיעשה משהו, או שיעשה דברים? אז זהו, שכן, יש מלא דברים חדשים ומעניינים, ואני אתן כל דוגמאות. אני כתבתי למשל על באמת דברים שהמון אנשים מכירים אותם, למשל ג'ייקווירי, אתן דוגמה. כשאני כתבתי את זה, היו המון מדריכים על ג'ייקווירי. מה לא היה? לא היה מדריך שאני כתבתי. לי יש את הדרך שלי לספר את דברים, יש את הדרך שלי להעביר דברים, לכל אחד מכם ומכן, יש את הדרך, את הניסיון שלו. אני רואה פה את עודד, אז עודד אני אשתמש בך כדוגמה. עודד למשל, אני יכול לבוא ולומר שיש לו השכלה משפטית, אבל הוא גם עוסק בתכנות. אז הוא יכול לבוא ולכתוב על תכנות מזווית משפטית. יש, וזה משהו, זווית הראייה מאוד ייחודית של עודד, סליחה עודד שאני משתמש בך בתור קורבן, ראיתי אותך ופשוט החלטתי לעשות את זה. זו לא הפעם הראשונה. לוקח אותי כדוגמה.
כן, תודד אני מכיר הרבה שנים, ובכל פעם שהוא מגיע להרצאה, אני לוקח, יש לי סייר להזזל שאני נעזר בו. אבל למשל, לעודד יש זווית השקפה מאוד ייחודית של אדם שיודע משפטים ואדם שיודע קוד. אז הוא יכול לכתוב הדברים שקראנו אותה אולי במקומות אחרים, אבל מהזווית מאוד ייחודית שלו, ויש לו זווית מאוד ייחודית, דרך אגב, אני מאוד אוהב לקרוא את מה שהוא כותב. וכל אחד מאיתנו יש את הזווית שלו. יש מתכנתת שעובדת למשל בארגון גדול, כמה כבר כאלה יש? יש אולי, בוא נצא קצת מהשדה הטכני, למשל טבח שעובד במסעדה יפנית, שהוא רוצה לכתוב מתכונים יפן. למשל איש ביטוח, חבל לקח מקצועות אולי שנשמע פחות זוהרים, איש ביטוח, יש כל כך הרבה עצות על נושא ביטוח שאפשר לכתוב מתוך הזווית שלו, כאדם מבוגר שהוא מכיר את תחום הביטוח הרבה שנים, או כאדם צעיר שנכנס לתחום הביטוח. לכל אחד יש את הזווית שלו, וזה משהו שחשוב, הנה, כן, מישהו כאן כותב הערות, אתם יודעים גם מאוד מוזמנים לכתוב בצ'אט הערות שונות, גם באופן אישי לי וגם בצורה כללית, אבל כן, כולם מספרים אותו דבר ממני, לא כולם מספרים אותו דבר, כל אחד יש לו את הסיפור שהוא מספר, אולי אותו דבר בצורה שונה. ממש ככה, וזה מאוד מאוד בעל ערך, וזה המחסום הכי חשוב לשבור. לכל אחד ואחת מכן יש סיפור שראוי לספר. אז החלטתי לספר, אז התגברתי על הפחד הזה, אני מבין שיש לי ערך, מה אני עושה עכשיו? קודם כל אני צריך באמת להתפקס על הנושא פחות או יותר, אני אוהב להתעסק בתכנות, לעבוד, כאילו אני מתכנת בעצמי, ואוהב גם לכתוב על זה, זה מה שאני אכתוב. אני לא אבחר נושא יותר מדי רחב, אפילו שאחר כך אני יכול לנוע ולנוע, ואני גם לא אבחר נושא יותר מדי צר. המקצוע שלי בדרך כלל, המקום שאליו אני רוצה לכתוב מה שנעים לי ומה שטוב לי. מומלץ לא לכתוב דברים יותר מדי אישיים, כי זה מקדם, אבל מקדם בצורה אחרת. אנחנו מדברים על דברים מקצועיים. צריכים גם לבחור שפה, כשאני ממליץ דרך אגב לבחור שפה אחת, או אנגלית או עברית. יתרונות של עברית, מאוד מאוד קל לבלוט, כי אין הרבה כותבים בעברית, בלוגים מקצועיים בוודאות. חיסרון בעברית, האימפקט המתי שהוא מוגבל, גם אם אתם מאוד מאוד טובים. יתרון בעברית, לרובנו יותר קל בעברית. חיסרון, אם אתם כותבים באנגלית, לפחות תשתמשו בגרמרלי פרימיום, כדי שיסדר את הכל, לא גרמרלי רגיל, אלא גרמרלי פרימיום. יתרון גדול באנגלית ששוב אפשר להגיע לקהל מאוד מאוד גדול אבל קשה להתבלט. לא משנה מה, אל תעשו את זה דו-לשוני כי אז אתם מפסידים את הכל. בפלטפורמה שאתם כותבים או עברית או אנגלית. אפשר למשל לכתוב גם בעברית וגם באנגלית אבל בפלטפורמות נפרדות. למשל בלינקדאין או במדיום אני כותב באנגלית. בבלוג שלי אני כותב בעברית. בפייסבוק בעברית וגם בטוויטר. בלינקדאין באנגלית. אחרי שהחלטנו, התפקסנו על נושא ובערך אנחנו יודעים מה לכתוב והתגברנו על ה... וזה הדבר הכי קשה, להתגבר על זה שאין לי מה לספר, אין לי מה לומר, איפה עושים את זה? אז גם פה תלוי בשפה. קודם כל, לא לבנות את הפלטפורמה שלכם, במיוחד אם אתם מתכנתים, למה? למה לא לבנות? אני אענה על כל השאלות אחר כך בצורה מרוכזת, אני מבטיח, או לפחות ברגע שעתים. למה לא לבנות את הפלטפורמה? כי אם אתם מתכנתים, אתם פשוט תתעסקו המון בפלטפורמה, אם אתם לא מתכנתים, אתם תלכו לאיבוד. יש המון פלטפורמות מאוד מאוד טובות שעובדות גם בעברית וגם באנגלית. באנגלית ממליץ על מדיום או לינקדאין, שאפשר לעשות את זה גם שם. בעברית אני ממליץ, או באנגלית, על wordpress.com, שאפשר, או Wix, הנה, נתתי את ליטרת הבשר, מורד, ותאירי מפה. אז בוויקס או ב-wordpress.com אפשר לכתוב בלוגים באנגלית או בעברית. במדיום, באנגלית, היתרון של מדיום הוא מאפשר גם תפוצה יותר גדולה, או בלינקדאין. אפשר כמובן להפיץ גם וגם, אין שום מניעה לכתוב את הפוסטים שלכם באנגלית במדיום, ואחר כך לעשות להם ריפאבליש בלינקדאין, הכל בסדר. מה שחשוב זה לבחור פלטפורמה, ולהתחייב, ולא רק בפני עצמכם, על פרסום סדיר. עכשיו, שאלו אותי כאן, כמה זמן לוקח למצוא את ערך, וכמה זמן עד שתזרוק את הניסיון הזה, אם יש כללי אצבע. עוד מעט נדבר על מה קורה אם אף אחד לא קורא את הגלוב. שאלו אותי פה למה לא ב-wordpress.com ולא על שרת כבר קיים. אם אתה בן אדם טכני ואני יודע שאתה בן אדם טכני, אז אתה מוזמן לעשות את זה, אבל רוב האנשים, פשוט רוב הזמן אתה תמצא את עצמך להתעסק עם הבלוג במקום לכתוב שבשביל זה אתה באת לשם, תעסק במיין ביזנס. פלטפורמה ייחודית למקצוע, שוב, כל אחד מה שנוח לו. אם יש מישהו פלטפורמה ייחודית למקצוע, מה שחשוב זה לבחור פלטפורמה. ואפשר כמה, אין בעיה לכתוב למשל ב-dev2 וגם ב-LinkedIn, dev2 וגם ב-Medium. הכל בסבבה. כמה זמן לוקח למצוא ערך ולהחליט לעשות את זה, אני אתייחס לזה אחר כך. וגם על אף אחד לא קורא את הבלוג. אף אחד לא יקרא את הבלוג, דרך אגב, בהתחלה. אז קודם כל מומלץ לקנות, לא משנה באיזה פלטפורמה אתם בוחרים, מומלץ לבחור איזשהו דומיין ניים, במדיום אני חושב שזה פחות עובד, אבל דומיין ניים הוא עולה כמה דולרים בשנה, אפשר לעשות את זה לעצמכם, באמת שכן.
ועדיף לא לחכות עם זה, להקנת מיד דומיין נאם עם אימייל לטובת נראות, לשים כן תמונה שלכם, תמונה יפה כמובן, ולא משהו שהוא מהים, לא שיש בעיה בים, אבל זה, לארגן את הביו שלכם, באנגלית או בעברית, אם זה באנגלית, שוב, אמרתי את זה גם קודם, לעבור עם גרמרלי, אם זה בעברית, לבדוק טוב שאין שגיאות כתיב ואין שגיאות ניסוח. עכשיו, איך אנחנו בעצם, הדבר הכי חשוב הוא לכתוב, ולכתוב במרווחים קבועים. עכשיו, מה שקורה בדרך כלל, שאנחנו רב מתלהבים מזה שאנחנו לוקח את הייחודיות בכל, כל אחד יעשה עם חשבון עם עצמו, דרך אגב, גם לפי דעתי, אפשר למצוא גם משהו בערך, לא תמיד חייבים להתבשל עד שמוצאים את הדבר המושלם, צריך פשוט לזכור שלכל אחד יש ערך, ולפעמים לוקח טיפה זמן לכתוב את הערך הזה, ואיך, למצוא את הערך הזה ואיך מוצאים אותו בכתיבה. אני לקח לי זמן למצוא את הקול הייחודי שלי. גם הקול הייחודי משתנה, פעם זה היה רן הצעיר שעושה דרכו הראשון, דרכו וצעדיו הראשונים בתחום התוכנה. היום זה רן הזקן שכבר עבר המון המון מיילג', הזווית הראייה שמשתנה. צריך לכתוב, צריך רק להבין שהקול לא משנה, קול של כל אחד הוא ייחודי. זה לא איך למצוא מה ייחודי בקול שלי. הקול, אני לא יודע אם זה או את או אי, אבל בוא נגיד שזה אתה, הקול שלך הוא ייחודי. כי יש משהו שלך שהוא לא מאפיין אף אחד אחר. או שמאפיין מעט מאוד אנשים שאף אחד מהם לא כותב. אני באמת מבטיח. ולפעמים לוקח זמן למצוא את הכל, אבל מה שחשוב זה לכתוב מתוך הזווית שלך, ולא משנה טיפסי, אני מקווה שאני אומר נכון, לא יודע על מה אתה חושב על לכתוב, נניח סתם, ביטוח חיים. אבל אני בטוח שיש לך ניסיון וערך בביטוח חיים, כי אתה סוכן ביטוח שעוסק בגופים גדולים, או עוסק בגופים קטנים. זה ערך שלך. אתה תמצא את זה ותכתוב את זה. בינתיים תכתוב על ביטוח חיים באופן כללי. אז בהתחלה אנחנו, יש לנו מלא מלא, בדרך כלל אנחנו אוגרים ואנחנו באים לכתוב, ויש לנו הדברים לכתוב עליהם, עוד מעט נגיע לשלב מה קורה כשאנחנו כותבים. והמחלה הידועה של בלוגרים זה שהם כותבים פוסט ביום, תח, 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 אחרי שבוע כותבים 7 או 10 פוסטים, ואז מה קורה? חיים קורים. ילד חולה, אבא חולה, אני חולה, שזה קורה כל הזמן. לא בא לי, חברים שלי קראו לי, יש לי אין גובר, אני רוצה לשתות בירה, ואז אין לי כוח, ואז אני אומר, טוב, כתבתי מלא, שבוע הבא אני אנוח. ואז מגיע השבוע הבא, ומה קורה? כולנו יודעים מה קורה. עוד פעם הילד חולה, אבא חולה, סבתא חולה, מישהו חולה, ואו שאין לי כוח, ואנחנו בני אדם, ויש לנו זה, ואז מה שקורה שיש לנו בלוג, מלא מלא בלוגים, או מלא פרופילים במדיום, או מלא פרופילים במקומות אחרים, שיש לנו מיליארד פוסטים, כאילו 20 פוסטים וזהו בשקט. איך מתגברים על זה וגם איך מתגברים על העצלות? קודם כל אני אגיד את השיטה שלי, אני מתחייב לפרסום פעם בשבוע. כאילו, למי אני מתחייב? לבן אדם הכי חשוב. מי הוא? אני כותב בשבילי קודם כל, אמרתי, הכתיבה היא ערך, יש לה ערך תרפי מאוד גדול. אז זה מה, אני מוכן, אני כותב פעם בשבוע, יש כאלה שיגידו פעם בשבועיים, גם זה בסדר, יש כאלה שיגידו פעם בחודש, הכל בסדר. עכשיו, אבל כמובן שבהתחלה מתחשק, לפעמים המוזה, היא לא עובדת איך שאני רוצה, לפעמים בא לכתוב 10, וזה קורה לפעמים, 10 פוסטים בשבוע. יש חודשיים שלא בא לי לכתוב. כן, ואני, יש לי זמן ביומן לכתיבה, ביום שבת, ולפעמים ביום שבת אני קם ומתחשק להשחק במחשב, מעשה סטן סיביליזיישן, שלא השלמת אותו קודם. בא לי להכניס צצות גרעיניות להודים, סליחה אם יש פה הודים. לפעמים בא לי לעשות את זה. אז מה שאני עושה, אני באמת מתזמן את זמן הפרסום. מה זאת אומרת? כתבתי בצ' גדול, אני עושה שיתפרסם פעם בשבוע, או פעם בשבועיים, בהתאם להתחייבות שלי. רגע, מה עשיתי? אוקיי. ואז אני בעצם יכול לבוא ושאני מתחייב על פעם בשבוע, פעם בשבועיים או פעם בחודש, אני בונה שכבת שומן של פוסטים, כי המוזה היא, גם אם אני מייחד את מזמן הכתיבה, דרך אגב אצלי זה ביום שבת בבוקר וביום שישי בבוקר, הרבה פעמים זה לא יוצא, ואז אני יודע שיש לי שכבה, ושהמוזה בא לבקר אותי, מהר מהר אני בא וכותב כמה שיותר ודוחז. עכשיו חוץ מזה, עוד כמה טיפים, שיש לי למשל, הרבה פעמים אנחנו כותבים המון, אפשר לפצל. אני משתדל שלא לי מאמרים קטנים מ-300 מילה, אבל אם אני עובר את ה-1,000 מילה, מה אני עושה? מפצל, ואז מה קורה לחגורת השומן שלי? בניגוד לחיים אמיתיים, אני רוצה להיות כמה שיותר שמן, כמה שקרית שומן, מגדיל לזה. יש לי עוד פוסט אחד, יש לי עוד שבוע של שקט נפשי. ובאמת בוורדפרס, כפי שעודד כתב, אפשר לתזמן, אז הציע כל מתוזמן, 7 ו-7 דקות, ביום ראשון, תמיד זה מתפרסם, אמיתי לגמרי. והדבר הכי הכי חשוב הוא, לפעמים באמת אין רעיונות ואנחנו אומרים, אוקיי, על מה אני אכתוב? אז פה בשביל זה יש גם את הרמאות. אז תמיד יש כמה נושאים שתמיד תמיד עובדים טוב. למשל, דעתי על,
עכשיו, אני תמיד צוחק בטוויטר שיש, לכל אחד יש דעה, אבל רגע, הדעה שלך כאדם מקצועי על נושא מסוים היא שונה מאשר אדם שמחכה בתור לקופת חולים. לא רוצה להעליב, גם אני מחכה בעצמי בתור בקופת חולים, ויש לי הרבה דעות, אבל יש הבדל בין דעות מקצועיות לבין דעות של אנשים רגילים. הדעות המקצועיות שלכם חשובות. קראתם משהו שיצבן אתכם, או שימח אתכם, לא צריך תמיד להיות שלילים. תפרגנו, תכתבו. כמה פעמים יצא לכתוב הדברים ושמחים שראיתי או שקראתי, במיוחד שאלה לי רעיונות. רשימה. חמשת הדברים הכי מגניבים שנתקלתי בהם במסגרת, בוויז'ואל סטודיו קוד. שלושת הפלאגינים שהכי, לדעתי, הכי חשובים. הטרנדים הכי בולטים של הזה. הפיצ'רים החדשים של. ויש לזה המון ערך, כי שוב, זה הערך שלכם. יש למשל את, הכי אני אוהב מדריכים. לא ת... עכשיו, המדריכים שוב, יש פה המון פעמים את העניין הזה של אני בא ואומר, רגע, כולם יודעים את זה. למה שמי שרוצה מדריך לזה, אבל לא כולם יודעים את זה. כולם מכירים למשל, בואו ניתן דוגמה, כולם מכירים את ה... כולם יודעים שציביליזיישן נמשחק מחשב מגניב ויודעים איך לשחק בו, נכון? לא, לא כולם. לא כולם מכירים את זה. לא כולם יודעים שאפשר לתזמן פוסטים בוורדפרס. אני בטוח ש... שחלק לא ידעו את זה. חלק לא יודעים למשל על תוכניות, על שצריך להצמיד למשל, ש, שבפנסיה צריך להיות כמה שיותר מסוכן, כשאתה צעיר ולהפחיד את רבת הסיכון כשאתה יותר מבוגר. אולי חלק כן, אבל חלק לא. כולם יודעים שיש בפוטושופ? לא. אני לא יודע שיש בפוטושופ. אז הרבה פעמים יש ערך למדריכים האלה, למרות שזה נראה לכם כאילו כולם יודעים. לא כולם יודעים. אתם כאנשים מקצועיים יש לכם מלכודת במיוחד, אגב גם נשים, במיוחד נשים, מלכודת הידע, מה זאת אומרת? אם אני יודעת את זה, אז כולם יודעים את זה, וזה ידע טריוויאלי. לא. אם את יודעת את זה, את יודעת את זה. וזה לא ידע טריוויאלי בכלל. ואם זה יהיה חלק חשובי שזה טריוויאלי, אז בסדר. דרך אגב, אני התחלתי לא מזמן לכתוב, לעשות מה שנקרא חובות תוכן, ואני כותב על כל הדברים שכביכול כולם יודעים, שהייתי בטוח שכולם ידעו, ואני אכתוב על זה כאילו התעלמות, מלא אנשים פתאום אמרו לי, וואי, תודה שכתבת, תודה שהסברת את זה. כי שוב, למילים יש ערך, מה שנקרא תרפי. אני כותב, אני מסביר לעצמי, ופתאום אני נהיה מאוד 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 מעניין. כתוב במקומות ממשלתיים ובצבא, פעמים רבות האמירה המקצועית שלך משקפת עמדה שיכולה לעמוד בניגוד חלקי לעמדת המעסיק או לא מייצגת. איך מתחמקים מזה? מדברים עם המעסיק, במקרה שלי למשל, תמיד אמרו לי, תשפוש תכתוב בבלוג, בהודות של... הייתה מפחיד, דולב, כן. של זה, שהעמדה שלי לא מייצגת המעסיק, כמובן שדברים נפיצים מאוד, כמו מומלץ להתרחק מפוליטיקה וכל ההקשר הזה דרך אגב. אז אני לא כותב בלוג על נושאים פוליטיים, כותב בלוג על נושאים זה ומתאם עם המעסיק איפה, ש, איפה שצריך. אם המעסיק מאוד מאוד מתנגד, או אם אני בצבא, אולי מומלץ שלא לקשור את השם שלי עם המעסיק, או לרשום, לרשום את השם שלי בלי שום קישור למעסיק. ב-HP דרך אגב, בהתחלה, מאוד לא התלהבו מזה שאני כותב בלוג, וביקשו ממני לא לציין את השם של החברה בבלוג, וזה בסדר גמור. מורד הגיע, צעק שם, זרק שם צלחות, ומאז כאילו השתמשתי בשם שלי. כמה זמן לוקח לכתוב פוסט? זה, דרך אגב, כתיבה זו אומנות שמשתכללים בה. בהתחלה כל פוסט. אז מה זה? כולם מבטקילים אותי היום פה. כתיבה זו אומנות שבה מתאמנים ומשתכללים, בדיוק כמו לרוץ. תודה רגע, אני חייב להגיד. סעיל בה. כן, רגע, תודה. לפעמים זה לוקח, פעם זה היה לוקח לי באמת המון זמן, עכשיו אני יכול להוסיף פוסט יחסית מהר, אבל אני בכל זאת כותב מקצועי כבר 20 שנה. ושוב, פוסט מינימלי זה 300 מילה, מקסימלי זה 1,000 מילה. יותר, מה עושים? מפצלים. אוקיי, אז דיברנו על רעיונות לפוסטים, אז למשל מדריכים, basic guide או follow-up'ים. הרבה פעמים מישהו כותב פוסט מגניב, ואני אומר, וואי, זה ממש מגניב, חבל, אני לא יכול לכתוב על זה ולהוסיף על זה. בוא נכתוב את דעתי על זה, ויותר טוב, אני אקשר לפוסט המקורי. או לכתבה המקורית, או לאייטם המקורי, או לרעיון המקורי, או להרצאה המקורית, ואני אכתוב מאוד נהניתי מההרצאה, ויש לי כמה דברים להוסיף מנקודת מבטי. ומה מקבלים? שני דברים, קודם כל, החמאתי למישהו, והוא ישמח לקרוא את זה, ודבר שני, גם אני חושב שגם מורד מפקר את זה יפה מאוד בספר שלו, ודבר שני, גם אני בונה את הרזומה המקצועי שלי, וגם גם לי, אומר, גם לי יש משהו חשוב להגיד. כמובן שכדאי מאוד להיות חיובים ולא שלילים. וצריך לזכור שכל דבר הוא חשוב, ויש דוגמאות, מלא מלא דוגמאות, או כל מיני פוסטים משעממים שכאילו, אני זוכר שכתבתי אותם ואמרתי, מה, למה שמישהו יתעניין למשל בלינטים, על זה של וורדפרס, על פלאגינים של וורדפרס, באמת דברים משמימים,
וזה עניין מאוד. אני אתן רק דוגמה אחת למשהו שהוא, דרך אגב, גם תרגום ועיבוד של פוסטים באנגלית זה מעולה, להנגיש את הדברים, שוב, הרבה פעמים אני מתווך את הידע שלי לאנשים שאולי אין להם את הידע כי הם ג'וניור, כי הם מתחילים במקצוע, כי הם לא יודעים אנגלית כל כך טוב, הם לא קראו את הספר הזה, אין להם זמן. אני למשל הרבה פעמים יש לי for dummies שאני אומר, הקהל שלי זה אנשים שהם מאוד עסוקים ואין להם זמן לקרוא ספר שלם כדי להגיע לתובנות. מורד עושה את זה כל הזמן, דרך אגב. הוא בא ואומר, קראתי את כל הספר הזה, הנה שלושת התובנות הכי מגניבות שהפקתי ממנו. זה מביא ערך משוגע. אז אפשר, אם קראתי פוסט יפה באנגלית, קראתי את הפוסט הזה באנגלית, אני רוצה להנגיש אותו לקהל הישראלי. ההנגשה היא לא רק בעברית. כי ישראלים יש לנו גם תרבות של, התרבות הישראלית שלנו. ישראל בד, ישראל בד, ישראל בד, ישראל בד. אוקיי, כן, מי שיכול להעיף אותו זה יהיה מצוין, תודה. ככה זה שיהיה... נעפתי בבקשה, רק שאף אחד לא יאשר על השני. תודה. מעולה, תודה. יפה. אז איפה היינו? היינו ב... בערך, למשל, דיברנו, רציתי לתת דוגמה של ערך, של משהו שמישהו אמר לי, זה לא מעניין, כולם מכירים את זה. היה סיפור על פייסבוק, עם תנאי השימוש שלה לריאקט 15. נשמע מעניין? מאוד לא מעניין. אפילו משעמם. אבל כשאני שמעתי על זה מחבר בעבודה, קולגה סיפר לי על זה בשיחת צהריים, אמר לי, אתה יודע, אנחנו לא משתמשים בריאקט, כי לפייסבוק יש כל התנאים בתנאי השימוש שלהם שאוסרים עלינו. אז הליגה לסרו עלינו. אמרתי לו, וואי, רגע, זה מאוד מעניין. אמר לי, כן, כולם יודעים את זה. כמה אנשים קראו את הדבר המאוד מאוד מפתיע הזה, דרך אגב, יחד הפוסטים הכי פופולריים שלי ever. אבל כולם יודעים את זה, באמת כולם ידעו את זה. חוץ ממי שלא יודע את זה. ובאתי והבאתי את זה מהזווית שלי. אז צריך לזכור שהזווית שלכם היא אולטרה חשובה, שום דבר הוא לא משעמם, ורק בשביל לסכם את הטיפים לכתיבה, ואז נגיע לעניין של מה קורה אם אף אחד לא קורא את זה. להתחייב באמת לפרסום קבוע, לבנות שכבת שומן של פוסטים כמה שיותר, אפשר גם לבנות סדרה של פוסטים, אני עושה את זה כל הזמן, עכשיו יש סדרה למשל של טייפסקריפט, כל פעם משהו אחר בטייפסקריפט, מאוד מאוד לגיטימי, יש לי יותר מ-1,000 מילים, אני חותך, אוקיי? 300 עד 1,000 מילים, ולייחד זמן מיוחד לכתיבה, אבל גם לא למות, כי יש לנו את השכבת שומן. לא הצלחתי, בדיוק רציתי לפרק במחשב, נזרום עם זה, אולי אפילו אני אכתוב איזה פוסט של, רציתי לכתוב פוסט על תכנות, אבל שיחקתי בציביליזיישן, ואז יצא לי משהו מזה. זאת אומרת, לקחת את הדברים האלה מאוד... עכשיו, ואז נשאלת השאלה ושאלו אותי גם קודם, אוקיי, אבל אף אחד לא קורא. אז זהו, באמת בהתחלה, אף אחד לא קורא. יש מה שנקרא את אפקט ההתמדה. יש אמרה מאוד מאוד יפה של, נו, אני מקווה שאני לא טועה, וויל סמית. מכירים את וויל סמית, השחקן, שחקן מאוד ידוע. והוא כתב, יש לו איזשהו ספר שהמליצו לי לקרוא ועוד לא קראתי, ואני חושב שמורד זוכר את הציטוט, ואני מאוד מקווה שזה וויל סמית ואני לא יודע, זה לא מייקל ג'ורדן. כלומר, יש אנשים יותר חכמים ממני, יש אנשים יותר יפים ממני, יש אנשים יותר מוכשרים ממני, אבל יש הבדל אחד ביני לבינם, שאנחנו עולים על הטרדמיל, אני, עד שאני אמות, אני לא יוצא מהטרדמיל הזה. זאת אומרת, להתמדה יש המון המון כוח. וכל פעם זה קצת, אז בהתחלה באמת שמפרסמים, מצפים ללייקים, מצפים לאנשים, אף אחד לא מגיע, אף אחד לא קורא. אבל יש גם במיוחד בבלוגים מקצועיים, יש את הזנב הארוך. הפוסטים הכי פופולריים שלי, הם פוסטים שכתבתי לפני שנים. ולוקח להם זמן להגיע גם לקבוצות של גוגל, וגם לטראקשן של אנשים. יש זמן לכל דבר, וזה לוקח זמן, אז הרכבת לוקח לה מעט מאוד, לוקח לה המון המון זמן להאיץ, אבל כשהיא מאיצה, היא מאיצה בפי המהירות, ומאוד קל לבוא ולראות אותה שהיא נוסעת מהר, למשל הבלוג שלי, מאוד קל לראות את זה, אבל כולם שוכחים שבשנת 2008 שהתחלתי אותו, אף אחד לא קרא את זה. זה קרה לקח לאט, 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 כל כמה, כל שבוע, היה עוד אחד שקרה, היה עוד אחד שעשה לי. כשהם פרסמים פוסט מאוד מאוד חשוב, להודיע על זה. להודיע על זה בפייסבוק, בטוויטר, בלינקדאין, בכל מקום, אבל פעם אחת ועדיף לעשות את זה עם סטורי טיילינג. מה זאת אומרת? לא רק לבוא ולהגיד, היי חברים, כתבתי איזשהו פוסט חמוד, תסתכלו באמת איך אני עושה את זה, זה עובד מעולה, מספר את הסיפור של הפוסט ושם קישור. ממש בקצרה, ב-100 מילים. או מספר סיפור על כתיבת הפוסט. למשל, משהו נורא נורא שימח אותי בכתבה הזאת, והייתי חייב לכתוב על זה משהו, אולי זה יביא ערך לאלף בית גימל. או אני זוכר למשל סיפור שאני נורא מספר, פעם אחת כתבתי באמת סיפור על בדיקות אוטומטיות של פלאגין בוורדפרס, וכתבתי סיפור, באמת משעמם נורא, פוסט טכני משעמם, וסיפרתי סיפור איך אני כותב את זה במיוחד,
עבור מישהו שקוראו לו יקיר, הוא ה-CTO של, לא ה-CTO, סליחה, הוא המוביל הטכני של אלמנטור, ואז רק הוא יתעסק בבדיקות אוטומטיות בוורדפרס, ואיך אני כותב את זה, רק לא, ואני מקדיש לו את הפוסט הזה, ורק הוא קורא את זה, ואולי איזה חמוס עיוור, זה אחד הפוסטים הכי פופולריים במשך השנה דרך אגב, רק הסיפור סיפרתי סביבו, על איך שכתבתי את זה, ובעצם אני כותב את זה רק בשבילי, ואף אחד לא יקרא את זה ולכו לברכו. ושוב, את הערך לוקח זמן לגלות לפעמים, לוקח זמן. אני לא עוסק בקידום קדימה, אני מקווה לטוב. גוגל אוהבים תוכן, ותוכן שמתעדכן בצורה קבועה. זה לוקח זמן, אבל אני פשוט מעולם לא עסקתי בזה. לא הדגשתי דברים, לא זה. אני חושב שפעם אחת באיזשהו בלוג הדגשתי את זה, ואז מישהי אמרה לי, אני לא זוכר מי, אני חושב שאולי שרון גפן אמרה לי, וואי, אי אפשר לקרוא את זה, אז הפסקתי להתעסק עם זה, וזה בא לבד. אז מאוד חשוב לפרסם את זה, לפרסם סיפור סביב זה. אפשר לפרסם בקבוצות פייסבוק, אבל לבקש קודם כל מהאדמין, ושוב לעטוף את זה בסיפור. לא רק לבוא ולהגיד, כתבתי בלוג, כתבתי פוסט על, עשיתי זה על, אלא לספר סיפור קצר סביב העניין הזה, שגרם מישהו לכתוב ולהסביר לו, what's in it for me? מה יוצא לי מזה? אני ממש ממש קרוב לסוף. אז שוב, לא לצפות לאלפי מבקרים בשבוע, לא לעשות, לפרסם יותר מדי, לסמוך על הזנב הארוך, לסמוך על גוגל שיאנדקסו את זה, ופתאום אתם מקבלים באמת תגובות מלפני שבוע, לפני חודש, מלפני שנה, יש לי פוסט משנת 2008, שאתמול קיבלתי עליו מייל, על חסימת אינטרנט, חצי ממה שכתוב שם כבר לא רלוונטי, קיבלתי עליו מייל, דרך אגב. דיברתי קודם על הפלטפורמה, באנגלית אני מאוד ממליץ על, שוב, זה מאוד מאוד תלוי, יש כאלה שיש להם פלטפורמות ייחודיות למקצוע שלהם, בעברית אני ממליץ על Wix או על WordPress.com, באנגלית אני ממליץ על, על Medium, LinkedIn או WordPress.com או Wix, מאוד מאוד חשוב לא להשקיע לעשות משהו משל עצמך. אוקיי, אוי אלוהים, אני צריכים לעשות לובי אני חושב. טוב, וכמובן דרך אגב, למה לא לעשות פלטפורמה משל עצמנו, כדי לא להגיע למצב שבו יום אחד אנחנו נכנס בבוקר לבלוג המקצועי שלנו, ונקבל איש חמוש במדים מפוקפקים, קופץ נגד דרך חישוק אש עם מוזיקה נוראית. הדבר הכי גרוע זה המוזיקה הנוראית. ובזה אני אסיים את ההרצאה שלי, אני מקווה שנהניתם גם פעם מההפרעות פה בצד. שוב, אני פתוח, אני לא נתן כל כך זמן לשאלות, אבל תקראו את הספר של מורד, יש פה את כל מה שאמרתי פחות או יותר. ושוב, באמת בקטע הזה מצטער שאני אשמע כמו איזה מישהו שהוא מדריך אהבה עצמית, אבל באמת, תאמינו בעצמכם, תאמינו בקול הייחודי שלכם, וכולם יש אותו. עודד, אתה ספציפית צריך לכתוב בלוג. יש לך קול מאוד ייחודי, ראיתי בטוויטר, כואב הלב. שכנעת אותי, אני חייבת. מגניב, אבל בזה אני מסיים המון המון תודה, אני יודע שמאוחר, וקצת תגדלתי בשעות, אבל... מה שהכתב זה קפוצ'ון, כי אני האקר. מצטער. רציתי לשאול אותך אם אתה עם איזה תינוק שם, שצריך חיתול עליך או משהו כזה. אבל תשמע, אני באתי לשלוח לך וואטסאפ, אבל מה שנקרא, אם כבר העלינו בפורום הזה, אז אני ככה, תודה רבה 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 לכבוד הרבז, הוא ככה מאוד צנוע בקהילות הטוויטר, מה שנקרא, יש כבר פועל על שמו, הכוונה שכשרן ברזיק, שהוא כחושף, מה שנקרא, השחיתויות הסייבר המוביל בישראל, אז מה שנקרא, אם יש איזשהו ארגון שנחשף, אז כבר אומרים מה שנקרא, אם ברזקו אותו. אז מה שנקרא, זה ממש סלב על, סלב טוויטר וסלב רשת, ואני חושב ככה נגיע לחלק הבאמת חשוב של הערב, ולהגיד תודה רבה למורד בשמי ובשם הקריה האקדמית אונו, על החיבור הזה שאנחנו באמת חושבים שהוא רק ההתחלה, של מסע משותף שאני בטוח שנמצא לו עוד המון נקודות עם נטוורקינג בין הפעילות לבין מה שמורד עשה פה. ומורד, מה שנקרא, הבמה שלך. טוב, אז באמת קודם כל רן, תודה רבה. אני באמת כל ההרצאה שלך מסתכל ככה לכתף, נזכר בשנותיי כאב צעיר עם ה... בד החתלה הזה, אני לא יודע איך קוראים לזה אפילו, שעושים לך גרפצים שם. חיתול. פולטים, כן. אמרתי, טוב, בסדר, אני יודע מה עושה במשרד. אז באמת תודה, באמת. יש לנו באמת דרך ארוכה אחורה. אדגר, גם באמת הפתעת אותי מ-2012, זה משהו על Windows Phone, אני צריך לראות את זה.
זה באמת מרגש, ובאמת תודה לכולם שבאתם. אני חושב שמצאתי, אני אעשה איזשהו שיתוף מסך עכשיו אצלי, כן הכנתי מצגת, למרות שרן אומר שמצגת זה משעמם, לפעמים זה קצת עוזר לי בנקודות. רואים את המסך שלי, זה בסדר? אוקיי. רואים מצוין. ואם מעניין, אז תמיד אני אשמע צרכות של משהו נגד ישראל, זה יהיה גם כן נחמד תוך כדי, זה נורא מטבל. אם אתה רוצה, יש לנו מלא כאלה בחדר המתנה, אנחנו רק נאשר אותם, וזה ממש בעיה פה. אז עוד תגובות ושאלות. בדיוק, מלא אינטראקציה, מלא אינגייג'מנט. אני גם יכול לצעוק את זה עוזר. יש הרבה דברים שמעצבן אותי בישראל. אינגייג'מנט זה טוב. הקיצר, מצאתי אתמול במקרה, ממש במקרה, את הדבר הבא. מצד שמאל זה ממש צילום מסך מהספר שלי, אחד העמודים האחרונים, ואני מספר על הנושא של התמדה. רן דיבר על זה עם באמת אותה ציטטה מוויל סמית, זה באמת הוא שומר את זה, נכון? והוא באמת מדבר על שנינו נעלה על ההליכון, אבל אני אשאר עד הסוף, כשכולם ייפלו ומתייחס להתמדה. ואחד הדברים שעשיתי, כשלא כל כך האמנתי שאני אתמיד, היה לקחת צילום מסך מחתימת הגוגל דוקס, שהתחלתי את הספר. רואים אותו מצד שמאל, ב-28 לפברואר 2020, ופתאום קלטתי אתמול שערב ההשקה הזה, קורה באותו תאריך, רק שנתיים אחר כך. ובאמת, באיזשהו קטע אמרתי, וואו, איזה אדיר, כי זה בול, בול וממש לא ניסינו. בכלל שכחתי מהתאריך הזה. אני חושב שזה באמת אולי איזושהי נקודה שאפשר לפתוח בה, העניין של התמדה. רן דיבר על זה, אם זה לפתוח בלוג, חשבון טוויטר, פלטפורמה כזאת או אחרת, פעילות, ללכת ולדבר, להיות מרצה או מרצה. הפעם הראשונה פשוט לא עושה דבר, ולא הפעם השנייה ולא הפעם השלישית, וגם בפעם העשירית, מייאש ככל שזה יישמע, משהו קטן זז. אנחנו תכף נראה, אני נורא משווה את זה קצת לפעילות גופנית. אנחנו יכולים ללכת לחדר כושר פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, אבל זה רק ההתמדה שלאורך זמן תשנה משהו, ולא זבנג וגמרנו, אין זבנג וגמרנו. אז זו נקודה נהדרת שככה רן הכניס אותה. הסיפור שלי מתחיל, כמו כל הסיפורים ההוליוודיים הטובים, מנקודה מאוד כואבת. אני ממש זוכר את הקטע, אפרופו רן עם ההחתלה על הכתף, אני זוכר ממש שהייתי אבא צעיר, והיה איזושהי בעיה בעבודה, לא משנה הסיפור המלא, אבל הגעתי למצב שבו אני צריך עבודה ומהר, ועכשיו אני ממש זוכר את עצמי באיזושהי נקודה מסוימת ברמת החייל, ממש עובר על האנשי קשר שלי בטלפון, ומבין שאין לי עם מי להתייעץ, אין לי עם מי לבקש עזרה, אין לי אף אחד שאני יכול, קהילה שיכולה לתמוך בי, ואני לבד. וזה היה רגע מאוד מאוד כואב, אני לוקח אותו עד היום, אני ממש יכול להיזכר גם בנקודה וגם בתזמון, שבאמת זה נחת עליי. אני גם מספר על זה בספר. ובנקודה הזו הבנתי שצריך לעשות איזשהו שינוי בחשיבה. למזלי אני חושב זה תפס אותי יחסית מוקדם בחיים, לפעמים זה תופס אותך קצת יותר מאוחר, אבל איפשהו זה תפס אותי מוקדם, והבנתי שצריך לעשות משהו עם זה. הדבר הראשון, למזלי היה לי את השכל לעשות חלוקת קשב, ולהבין שקודם כל להתרכז במציאת עבודה, כי אני אבא צעיר ואין לי, אין לי זמן למשחק, ואחר כך באמת לשבת וללמוד איך משנים את התפיסה הזאת נכון ואיך מיישמים אותה. שהפעם הבאה שאני אצטרך עבודה, או בפעם הבאה שאני אצטרך עזרה כלשהי, ואחר כך אפשר גם לראות שזה הולך לכל תחומי החיים, ולאו דווקא עבודה. אבל אני חושב שאנחנו מתחברים בעולם קצת תחרותי היום, יותר ויותר לעניין של קריירה ועבודה, אבל ממש ישבתי והתחלתי להבין מה עובד, מה עובד פחות, ואת הלמה כבר הבנתי. כלומר, הכאב הוא מניע מאוד מאוד חזק שרוצים אותו. זה היה נקודה כואבת, אני חושב שהסגירת מעגל שלי במקום הזה, קצת כמו ה-28 לשני שהיה בעצם היום שהתחלתי לכתוב את הספר, ולא באמת האמנתי שאני אסיים, באמת היה לי, יאללה בוא נתחיל ונראה. הסגירת מעגל במקרה של הכאב היה גם בהקשר של הספר,
כשבעצם הייתי צריך תמיכה לקמפיין, קמפיין בהדסטארט, לא ידעתי בתחילת הדרך עד כמה ההוצאות על, על הפקה של ספר הן הולכות ונערמות, והנה אני צריך קהילה שתעזור. עכשיו, אחד הדברים היפים בהדסטארט, מי שמכיר קצת, אני נוגע וחוזר אחורה, אי אפשר לצאת עם קמפיין וישר לרוץ לפייסבוק, לינקדאין וטוויטר וכל פלטפורמה אחרת שיש לכם חברתית. לינקדאין ממליצים ואומרים את זה וזה נכון וזה בשכל. קודם לכו לקהילות הקרובות אליכם באמת, אם זה חברים ומשפחה, כדי שכשתצאו לפייסבוק ותצאו ללינקדאין, שזה מעגלים טיפה יותר רחבים, כבר יראו את התמיכה שקיבלתם מהאנשים הקרובים והצטרפו. לא משנה לעומק. ולקחתי את הלינק לקמפיין ושמתי אותו בקבוצת וואטסאפ. אתגר הזכיר את זה בהתחלה, אחר כך אולי נעמיק לזה אם זה יעניין אתכם. קבוצה שבניתי, מה שקרה, בדם ויזע ודמעות, יאיר לפיד היה בזמנו אורח הכבוד שלנו לשיחה מאוד מעניינת, שאחר כך הביאה אותנו לדמרקר, לכותרת ראשית. היו לנו עיתונאים מסין שהגיעו לבקר ובעצם לחוות את הרוח הישראלית טכנולוגית, למרות שאנחנו קבוצה קטנה ובאמת לא מייצגים באמת את התעשייה. שר המדע והטכנולוגיה התארח, שגרירים, ושמתי את הלינק הזה שם באותה קהילה שבאמת כל הפוקוס שם היה תמיד לתת ערך לקהילה, לחברי הקהילה, ואני פשוט קיבלתי בחזרה את כל זה, מה שנקרא בריבית דריבית, ובאמת בפחות מ-24 שעות הקמפיין הגיע וחצה את ה-20% גיוס. כלומר, יכולתי לצאת עכשיו לפייסבוק וכולי, כשאני אומר, תקשיבו, יש אמון בדבר הזה, הרבה מעבר למה שחשבתי, הנה אתם מוזמנים גם לקחת חלק במסע. וזו הייתה סגירת מעגל של הנה אני צריך קהילה, אבל ממקום אחר ובעמדה אחרת, שיכולתי באמת לעזר באנשים בצורה מקצועית, ואנשים שבאמת כיף לי וגם אני יכול להרים טלפון ולעזר בהם בכל מקרה. אז זו נקודה אחת. עוד איזושהי מחשבה, אתם יודעים, גם כשהמטבע נופל, או הסימון נופל, הוא לא נופל ואתה יודע הכל, אין איזשהו רגע של הערה. אני חושב שהחיים שלנו מורכבים מרגעים ששזורים בהם אולי כאבים, אבל גם לפעמים גם תובנות. תובנה נוספת הייתה, וגם על זה אני מספר קצת בספר יותר בעריכות, שגם בגילאים הצעירים יותר היה לנו מנוי לאחד מ... שירותי הגרלות, אין הרבה בארץ, אפשר לנחש בלי שום בעיה, ואשתי נורא רצתה לבטל, גם לי זה קצת דגדג, כשהתווכחנו בינינו, תמיד היא אמרה לי, אבל אנשים לא זוכים, אז בוא נבטל, וזה תחווה על הכסף. אבל אמרתי לה תמיד, אבל אנשים כן זוכים, בוודאי שהם זוכים, לא הרבה זוכים, אבל זוכים. ואני גר בנתניה, לא יודע כמה חבר'ה פה מנתניה, קריית השרון, והייתי הולך ברגל הרכבת בסביבות ה-20 דקות הליכה כל יום. פשוט הייתי תופס את עצמי בתוך כדי ההליכה, חושב עד כמה הזכייה הבאה חשובה, ואיזה יופי, ומה אני אעשה עם הכסף, והכסף הוא X, ואוקיי, אז זה ילך לפה, ויש את המכונית הזאת, נורא מעניינתי, וגם זה אולי בית, והשקעה בנדל"ן, אבל גם תחום חופשה, הופ, פתאום הסכום בכלל לא מספיק. אוקיי, אז רגע, אז תהיה עוד הגרלה, ואולי ביחד, ואם נזכה פה וגם פה. ואז נפל הסימון של למה אני בכלל חושב להשתות עליו. תחבר לי פה הסיפור של אותו מצבי ספרדי שהיה שורף את הסירות, כן? היה מגיע לאי, החיילים צריכים לכבוש את האי, הוא שורף את הסירות. למה הוא שורף את הסירות? כי אין plan B, אין דרך חזרה. זה או לכבוש או כלום. והכרטיסי הגרלה נפלו לי כאילו... כמו, אוקיי, מחכה לך משהו, תכף יהיה איזשהו סכום כסף שבאמת כל מה שתרצה וכל מה שתחשוק. ובעצם לקח לי את הפוקוס מעבודה קשה. ועבודה קשה והתמדה, התחלנו את השיחה הזאת בהתמדה, של ללמוד ולהשיג את הדברים שרוצים, בהרבה מאוד עבודה קשה. אני חושב, רן, זה מתחבר שוב למה שאמרת, עם ההתמדה, וכשאתה מדבר על כתיבה, בואו, כתיבה זה מאמץ. זו עבודה קשה של פוסט אחרי פוסט, ולמרקט, כן, לשווק את הפוסט, ועוד פעם לשווק את הפוסט, ולפעמים גם יש תגובות לא טובות.
ולפעמים אתה צריך רגע להתמודד גם עם זה. עבודה. ואז ביטלנו את הכרטיסים האלה, ובאמת הייתי מנצל את הזמן ללכת לרכבת, אבל להקשיב לפודקאסטים וללמוד, לחשוב אולי על תכנים מסוימים שאני רוצה ללמוד ואיך להגיע אליהם, וזו הייתה נקודה מאוד מאוד חשובה של הבנה מהצד שלי. היה לי מאוד קשה לכתוב את הספר הזה, כי איפשהו כל עולם הקהילות נורא מתמזג לעולם של מיתוג אישי, תכף טיפה נעמיק לזה כמה שיותר מהר בשביל לא לגזול גם את הזמן שלכם, וכל מה שקשור ליצירת קשרים, כי כשאתה יוצר קשר עם אנשים, אתה בעצם מתחיל לפעמים לפתח מעין קהילה משלך. וכשאתה מפתח מעין קהילה משלך וכבר מתחילים להכיר את השם שלך ומה שאתה עומד מאחוריו ואולי האקספרטיז שלך, אתה כבר מתחיל להיות או לבנות את המותג האישי שלך. וכשאתה מתחיל לבנות את המותג האישי שלך, אתה בעצם בצורה רכה יותר נכנס לקהילות נוספות, או שקהילות מזמינות אותך. זה מין גלגל בתוך גלגל ששזור בגלגל שנורא נורא מחזקים אחד את השני. לכן היה לי קשה, כשכתבתי את הספר, באמת לעשות את ההפרדה הזאת, אני גם כותב על זה, פה היה לי קשה לעשות את ההפרדה, מצטער, פה היה לי קשה לעשות את ההפרדה, זה מתמזג, נמשיך שמה. כי זה נורא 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 שזור ונשזר ורק הולך ונקרח. אבל הבסיס היה ברור לי שהוא עניין של למידה. כלומר, אם אתה רוצה לפתח את המותג האישי שלך, ושוב, תכף נראה למה, what's in it for me, כן? למה בכלל כל הוואג'רס הזה וההשקעה של הזמן והמאמץ, כי כולנו עסוקים, ויש תוכניות לא רעות עכשיו בנטפליקס דרך אגב, אז למה? ובסוף, כל הלמה הזה וכל הפעילויות האלה כן נשען על למידה. למה למידה? כי אנחנו בתעשייה שהולכת ונהיית יותר ויותר מבוססת ידע, והערך, כן, המטבע שאנחנו יכולים לתרום לקהילה, הוא בדרך כלל כזה שמבוסס על ידע. וידע לא נופל מהשמיים. ידע הוא עניין של למידה. דרך אגב, פה אני מכניס סוגריים, עניין של הרגלים. טוב, נדבר קצת על מוטיבציה מול הרגלים. ההרגלים, למשל, שסיגלתי תוך כדי, למשל, לא לחשוב על כרטיסי הגרלה ועל מה אני אעשה עם הכסף שאני לא אזכה בו, הוא למשל, לא לעבור על הפיד בפייסבוק ברכבת, אלא לבנות לעצמי עדכונים מקצועיים שמכניסים אותי לתוך מה שקורה בתעשייה, כי כשאני כבר נוחת במשרד, יש לי בראש קצת יותר ידע מקצועי ממה שהיה בתחילת היום. כלומר, אני במקום לעבור על פיד של פייסבוק שבו שוטרים מכנים על חניית נכים, וכולנו מתעצבנים מזה, או אחר כך מישהו שמפרסם משהו שהוא, לא יודע מה, רכילות, דברים ריקים מבחינה מקצועית, בחרתי לסגל הרגלים של למידה, גם אם זה במנות קטנות. למידה, יש לנו איזושהי תפיסה שזה לפתוח מחברת, ויש ספר אב קרס ואולי גם קצת צהוב מרוב הידע שהוא כל כך עתיק וכבד. לא, למידה גם באה במנות מאוד קטנות. לפעמים הלמידה העוצמתית מאוד באה במנות מאוד מאוד קטנות. הן פשוט נורא מתמשכות. בסדר? וזה נקודה חשובה. אז ככה, הכל נשאל בסופו של דבר על למידה. אגב, אם משהו לא ברור, אתם מוזמנים לעצור או לכתוב בתגובות ואני אסתכל, אלא אם כן זה פרי פלסטיין, אז אני אתייחס לזה אולי אחר כך בהמשך. כן, זה עבודה קשה, כן, זה התמדה, והיופי של ההסתכלות של חדר כושר היא לא רק בהתמדה, היא גם בעובדה שאתם יכולים להיות אנשים מאוד עשירים, ואתם יכולים לשלם להרבה מאוד אנשים הרבה מאוד כסף, והם ילכו בשבילכם לחדר כושר, וזה לא יעשה כלום. זה לא יעשה דבר. מה אתה צוחק? אתה רואה איזה יוטיוב או שאתה מקשיב לנו? לא משנה. הקיצר, אף אחד לא יכול לעשות את זה בשבילכם. זה רק אתם יכולים לעשות את זה בשבילכם. היה לי פעם, יש לי ערוץ טלגרם, ונורא נורא חשבתי, אפרופו לעשות משהו, גרנד קצת נגע בעניין של קידום עם ה-SEO, לא ה-SEO, קמפיינים בגוגל,
אני חשבתי פעם לקנות עוד מנויים לערוץ טלגרם שלי, שיראה מלא. לא אמרתי, למה? למה שאני אשלם על דבר כזה? מה שיש זה מה שטוב. וזה נורא מתחבר לי עם התפיסה של אף אחד לא יכול לעשות את זה בשבילכם. אין מה להשקיע כסף וזה הערך. זה הערך וזה עבודה וזה התמדה. וכשדיברתי על הרגלים, זה כן, ללכת לחדר כושר פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, או לצאת לרוץ פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, ורק אתם יכולים לעשות את זה. מה לעשות? כואב, אבל ככה זה. בסדר, זו נקודה אחת. והרגלים זה משהו, דרך אגב, שהוא כל כך חשוב, כי יכול להיות שאתם תמצצו מההרצאה הזאת, ורן או אני נתנו לכם ככה מוטיבציה של כן, וצריך, וזה חשוב וכו', אבל המוטיבציה הזאת לא מחזיקה מעמד. היא פשוט לא מחזיקה מעמד. יש לנו לפעמים תפיסה של סרטים הוליוודים, אתם יודעים, של המוזיקה הקצבית, רוקי עולה על על המדרגות ומניף את הידיים שלו ככה למעלה ותה-תה-תה, וברור שהוא הולך לנצחון, אבל אז הסצנה נקטעת. מה קורה אחר כך? כנראה שהוא חוזר הביתה, כנראה שחוסמים לו את החנייה, כנראה שהוא חוזר לחיים הרגילים שלו עד לקרב שיגיע בסצנה הבאה. אנחנו תמיד רוגלנו מהסרטים ההוליוודיים להייפ ולמוזיקה ולקצב, אבל בפועל זה לא קיים. ואם זה לא קיים, אז צריך לבנות מה שכן. והרגלים זה דבר מאוד מאוד חשוב, אני ממליץ מאוד על הספר הרגלים אטומיים של ג'יימס קליר, ספר מבחינתי הספר הכי חשוב שקראתי בשנת 2020, מלבד הדחיפה גם של אדגר וגם של רן, שאני אכתוב את הספר שלי, הספר של קליר מאוד מאוד עזר לי לסגל את הטיימליין, נקרא לזה, או סדר יום, שמאוד מאוד עזר לי בכתיבה. אז אם אתם מחפשים ספר שהוא אנטי-מוטיבציה, אבל עם המון פוקוס על לדלבר, לעשות, להשיג, Atomic Habits מאוד מאוד טוב. אתה יודע, אז לא מוטיבציה, מוטיבציה זה נחמד, זה קצת כמו, אם מסתכלים על רכב, זה קצת כמו הסטארטר. אתם יכולים להניע את האוטו, אבל אם תעמדו עם המניע ככה כל הזמן, אתם שורפים את המנוע. המנוע צריך לנוע, וזה כבר... אוקיי, אני רץ במהירות. המיתוג אישי, אז ככה. צר לי. באמת צר לי, כשאני אומר את זה, אנשים לא אוהבים לשמוע את זה, אבל זו בתפיסה שלי האמת. אני הולך עם האמת שלי, תמיד מכל הריאליטי. זו האמת שלי. אז אני הולך עם האמת שלי, ואני באמת מאמין שמיתוג אישי היום הוא קצת לנו כמו מוצרים בסופר. ואנחנו סוג של מוצרים בסופר. למה? כי היום כשאנחנו, וזה לא משנה, דרך אגב, שימו לב, בהרצאה הזאת, או גם בספר אני מדבר על זה, זה לא משנה אם אנחנו שכירים, או יזמים, או פרילנסרים, מישהו צריך לתת בנו אמון, מישהו צריך לשים לב אלינו, מישהו צריך להכיר אותנו, ולכן אנחנו צריכים לבדל את עצמו. והבידול הזה, קצת כמו הפלפל הצהוב פה, בין האדומים, הוא בדיוק צריך כמו שמוצרים עושים בסופר. כן, לפעמים יש מוצרים, אפרופו קוקה קולה מסוג מסוים שדומה לקוקה קולה האמיתי, לא יודע אם אתם זוכרים את המוצר המוזר הזה, אני אפילו לא יודע אם עדיין מייצרים אותו, שכל כולו היה רק הדמיה וכאילו הוא קוקה קולה האמיתי, עם אותם צבעים ואותו זה, אבל בפועל אם תעקבו אחרי מוצרים, והרבה מאוד השקעה ומחשבה מוזרמים אליהם, הם מבדלים אחד את השני מעצמם. למה? כי בידול יכול ליצור את הנקודה שבה אתם תופסים באמת קהל היד שרלוונטי לכם. ולכן אני מאמין, זו התפיסה שלי, שהיום אנחנו צריכים להיות, או שאנחנו כמו מוצרים, ואם אנחנו שולחים למשל קורות חיים, בסדר? ותכף תראו איך אני תכף סותר את עצמי. כשאנחנו שולחים קורות חיים, הקורות חיים שלנו צריכים להיות מאוד מבודלים ובולטים מאשר השאר. איך עושים את זה? תכף נדבר או ננסה ככה לחסות את זה, אבל יותר מזה, ופה אני סותר את עצמי, היופי במצב הזה, אם לא תצטרכו בכלל לשלוח קורות חיים. הקורות חיים שלכם כבר הסתובבו באופן אוטומטי, השם שלכם, המותג האישי שלכם, כבר עובר מפה לאוזן בין האנשים הרלוונטיים למה שאתם עושים, ולא תצטרכו. אבל אם תצטרכו, לפחות שזה יהיה בשלב שבו אתם מבודלים אחד מהשני, וזה נותן לכם יתרון.
עכשיו, איך עושים את זה? איך בעצם מבדלים, איך... בקריחה של הספר שלי יש בן אדם אחד שקצת יותר בולט, מואר מהשאר. נורא אהבתי את התמונה הזאת כששלחו לי את זה המעצבים. אני חושב שזה מתקשר עכשיו מאוד מאוד למה שאני להגיד. הספר הזה דרך אגב הוא ספר מאוד מאוד מומלץ, זהו שיווק, סט גודין נחשב לגורו שיווק מספר אחת בארצות הברית. אני קורא את הספרים שלו ואני פשוט, זה מסוג הספרים שאני עוצר רגע ואומר, וואו, אני צריך רגע לחשוב על זה, כדי להבין את זה עד הסוף, זה לא קורה לי הרבה, איתו כן, אז אני מאוד ממליץ עליו. אני מתחבר פה קצת עוד, לעוד נקודה שרן אמר, כשאני רואה את הספר הזה, אני שלחתי לסט תודה על הספר אחרי שקראתי אותו, והתודה הזאת הפכה להיות תכתובת בינינו, שהוא מספר לי על, על זה שבונים סוכות בניו יורק, לא יודע, הוא זיהה לפי השם שאני, אני, אולי כתבתי לו שאני מישראל, וזה התגלגל לזה שריאנתי אותו, ובעצם יצרתי ראיון עם סט גודין, שהיה עם הרבה מאוד תובנות, ואפרופו נטוורקינג ומיתוג אישי, אנשים שאלו אותו, רגע, מה? אז בעצם אתה מכיר אותו, אתה חבר שלו? לא, אני לא. יש לי היום אולי איזשהו ריץ' אליו, אבל זה היה פשוט כי אמרתי לו תודה. אחרי זה נראה באמת, אדגר דיבר על הפנייה למעגל הראשון של נשיא ארצות הברית, אני אספר על זה אחר כך. בכל מקרה, למה הספר הזה חשוב? הספר הזה חשוב מהרבה סיבות, אבל יש בו משפט אחד שמאוד מאוד חשוב לשיחה שלנו. גודין מספר ומסביר את המושג קורות החיים החדשים. קורות החיים החדשים בעצם אומרים שאין יותר, כלומר, הוא אומר את זה נורא יפה, הוא אומר, אם אתה סומך על קובץ PDF, יפה ככל שיהיה, מעוצב וצבעוני ככל שיהיה, שישים אותך במקום טוב, או יגרום לך לבלוט באיכויות שלך מאנשים אחרים, מועמדים אחרים, אתה טועה. הקבצים האלה, אנחנו, תחשבו על זה רגע, אנחנו פתאום נורא נורא סומכים על קבצי דוק ו-PDF שעשו לנו את העבודה. במקום באמת להראות ולקחת חלק אקטיבי בדברים שאנחנו יכולים, להקים קהילה, לדבר על הדברים האלה, להתחבר עם אנשים בתחום, להניע שינוי, לעשות. ואז הקורות חיים מתחילים לכתוב את עצמם. זה היופי, ובאמת המושג הזה, קורות החיים החדשים, פתאום אומר, תפסיקו לחשוב במושגים של קורות חיים. זה לא עובד, זה עובד. אז נורא נורא קשה. ויש את המעבר, והמעבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, והנה נקודה קצת מצערת. ככל שיותר אנשים מבינים את זה, ככה זה נעשה יותר ויותר קשה לאנשים שלא מבינים את זה. זה קצת כמו תואר ראשון. בהתחלה לא לכולם היה תואר ראשון. אבל אז לאט לאט יותר ויותר אנשים נכנסו, ופתאום לכולם יש תואר ראשון. אופה, עכשיו זה מתחיל להיות תואר שני. ואנשים שאין להם לא תואר ראשון ולא תואר שני, פתאום עוד יותר קשה להם מה שהיה, לפני שכולם נכנסו לאותו מעגל. אז יש משהו מאוד מאוד חשוב בתפיסה הזאת של, תקשיבו, לבנות את כל לשים את כל הביצים בסל אחד שנקרא קובץ PDF CV, זה מאוד מאוד מסוכן. אתה יודע, וזו אמירה שהיא יפה. עכשיו, איך בצורה מסוימת מתחילים עם בניית המותג האישי? עכשיו, יוצאים לדרך, עושים, פותחים מפה. היום לא, יש ווייז, אבל יש מיפוי שאפשר לעשות פנימי ומיפוי חיצוני, נעבור עליו בזריזות. מה אתם רוצים להשיג? באמת, מה המטרה שלכם? זה יכול להיות הרבה מאוד דברים. זה יכול להיות לשדרג את העבודה, להיות הבא בתור בצוות שמתקדם, אולי לשנות כאילו, זה קריירה שנייה, כן? ממש ממש שינוי קריירה. לא יודע, מה שנראה לכם. ואז להתחיל למקד. כי ככל שאתם ממקדים, אתם מתחילים להיכנס לאוקיינוסים קטנים יותר, שלפעמים גם כחולים יותר, כן? פחות דם, פחות מריבה עליהם. ככל שאתם מתמקדים, יש לכם קהילה יותר ממוקדת, מושגים יותר מורים, למקד, מיקוד זה חשוב, ומה מניע אתכם, ומה מעניין אתכם. אני חייב להגיד לכם שכשאני היום קורא דברים שקשורים לעבודה שלי, אין לי אף בוס שיושב עליי ואומר לי, תלמד את זה. זה לא קורה. ואין לי אף בוס שיושב עליי ואומר לי, אתה חייב להרחיב את רשת הקשרים שלך. זה לא קורה. זה גם לא יקרה. אף אחד לא יגיד לכם לעשות את זה, או לבנות את המותג שלכם. No one cares.
כן, כל עוד זה לא קשור לעבודה שלכם, תעשו מה שאתם רוצים בזמן הפנוי שלכם, אבל זה אתם שצריכים לדרוש את זה מכם. אז לכן זה חשוב שזה משהו שמניע ומעניין אתכם, כי אף אחד לא אגיד לכם לעשות את זה. ומה יש לכם לחלוק עם העולם? בנקודה הזאת רן נגע המון, ולדעתי הוא עשה את זה גם בצורה טובה, טובה אפילו מאוד. תחשבו מה יש לכם, מה הוויס שלכם, בסדר? ואיפה אתם באים, ושוב, בגלל שזה הוויס שלכם, הוא כבר שונה מכולם. הנה אמירה שנתקל בהמון, ובמסגרת התפקיד שלי, ולא כל כך דיברתי, אז כן, אני עובד בוויקס, ואני אחראי בעצם על המיתוג של כל הפעילות שהיא פעילות האנג'ינירינג, כן, ה-R&D של החברה. באמת לא הצגתי את עצמי, אבל לא נורא, נרוץ קדימה, קוראים לי מורד שטרן, זהו זה. כתבתי ספר, תודה שבאתם. אני נתקל באמירה, כולם יודעים את מה שאני יודע. רן התייחס לזה יפה, וזו אמירה מתסכלת. כולם יודעים מה שאני יודע, כולם יודעים, אין לי מה, מה יש לי להגיד, כולם, אבל לא. כולם יודעים חוץ מהאנשים שלא יודעים. ודרך אגב, תתפלו כמה אנשים לא יודעים. יש לכם לפעמים אחריות, קצת כמו ספיידרמן אמר, עם כוח גדול באחריות. לפעמים אתם לא תופסים, אתם יודעים, אנחנו... אני אביא לכם אופניים ואתם תרכבו על אופניים ולא תהיה בעיה, אבל אם תיקחו כמה שנים טובות אחורה, כשאתם ילדים קטנים ואני אביא לכם אופניים, זה נראה לכם מפחיד, אתם תנסו וטיפלו, תנסו וטיפלו, תנסו ותצליחו. יהיה לכם מקומת למידה שכבר שכחתם אותה. לא, תחשבו כמה ידע שיש לכם היום שכבר שכחתם אותו, כמה שהוא בסיסי לכם, אבל יש אנשים שזה לא בסיסי להם. בסדר, ולכן צריך להבין שלא כולם יודעים את מה שאתם יודעים. ספר מומלץ נוסף, נורא קשה להשיג אותו בארץ, כשהייתי סטודנט, הייתי ספרן, אז היה לי גישה להרבה מאוד ספרים שלא היה אליהם גישה להרבה מאוד אנשים. הבחור הזה, אני לא זוכר את שמו, סליחה, אבל הוא הקים את דיו. דיו זה חברת רכב שפשטה את הרגל, אז קחו בערבון מוגבל מה שאולך להגיד עכשיו, כי בסוף כזה שהוא לא הצליח. אבל הוא נולד כבחור עני בדרום קוריאה, ושם הספר שלו בעצם מייצג את התובנת זהב הזאת. הוא סיפר שכל רחוב שהוא היה רואה, הוא היה מנסה לראות שנייה ברכה לי המילה, איפה הזהב, בוא נקרא זה רק ככה שתחזור לי המילה, איפה הזהב בכל רחוב, גם אם הרחוב היה מאוד מלוכלך, בסדר? מה הפוטנציאל שהיה בו? מה היה אפשר לעשות שם שבאמת יקדם אותו לעתיד שהוא רוצה? כך הוא היה רואה, זה הוא היה מרכיב משקפיים של משקפי זהב. על זה הוא היה מדבר. עכשיו, למה זה רלוונטי אלינו? כי פה זה נורא נורא עסקי כביכול. אני חושב שבעיניים שצריך לסגל לעצמנו, צריך לשים משקפי זהב לתוכן. כל דבר זה תוכן טוב. נתקלתם באיזה ציוץ שהוא על עדכון חשוב? בום! רוב העולם לא ראה אותו. עכשיו תמנפו את זה. ראיתם משהו אפילו בטלוויזיה, משהו חדשות שרלוונטי, בום, זה תוכן. סיפרו לכם רכילות מקצועית חשובה, זה תוכן. הכל זה תוכן. שמעתם פודקאסט טוב? תגידו תודה ותשתמשו בו כתוכן. הכל זה תוכן. אגב, אפרופו, לפעמים אנחנו לא תופסים, המילה תוכן היא כל כך גדולה. נטפליקס זה תוכן. מוזיקה זה תוכן, אנחנו מוקפים תוכן, איך ביונסה הפכה להיות ביונסה? כי יצרה תוכן, יצרה מוזיקה, אבל יצרה תוכן. לא תוכן משהו, דעתי, אבל זה תוכן, וכנראה שאני בביעות שלו, אנשים אוהבים את ביונסה, יצרה תוכן, תוכן שהוא מוזיקה. בסדר, לא נכנס עכשיו באמת להגדרות של תוכן, אבל הכל זה תוכן. אז זו נקודה סופר חשובה. שימו משקפיים של זהב, זה עוזר. במיפוי חיצוני, דיברנו על הפנימי עלינו, חיצוני, מה אנשים עשו בשביל להגיע לאן שהם הגיעו. אני יכול לקחת את רן ברזן, ולהתחיל לנתח אותו. באמת, לנתח אותו. איפה הוא עובד? עובד כאילו מבחינת תוכן, לא עושה לו אותו. מה? זה אתה, רן? איפה הוא פעיל? על מה הוא מדבר? כמה הוא מדבר? איך מגיעים אליו בכלל? כלומר, מי הוא הקיף את עצמו? הדברים האלה הם באמת לקחת פרסונות שאתם רוצים להיות במקום שלהם, מנכלים ומנכליות.
שכתבו עליהם כתבה בעיתון, ואתם אומרים, בונה, זה יכול היה להיכתב עליי, אני מבין יותר. אוקיי, למה הגיעו אליהם? בוא נראה איפה הם מסתובבים. הרבה מאוד אנשים שאפשר רגע לנתח ולראות איפה הם נמצאים, מה הם עושים, על מה הם מדברים, ולעשות כמוהם. בסדר? נקודה אחת חשובה פה, שתיים, שאני עובר על זה מהר. אחד זה מועדים, אנשים לפעמים לא כל כך מבינים את זה. אם אתם רוצים לחיות את התעשייה שלכם ולהיות מספר אחת במה שאתם עושים, תבדקו מה החגים והמועדים של התעשייה שלכם. אם אני אוהב את הגאדג'טים ואני מומחה גאדג'טים, אז אוקטובר 2007 הוא יום חג מבחינתי. כי אז הוא שקע אייפון הראשון ושינה את התעשייה. אז אני צריך אולי להיות מוכן עם תוכן הזה, עם פודקאסט, עם מאמר, עם ניוזלטר, אנא ערף. אבל אני צריך להיות מוכן לחג הזה. בסדר? ללבוש בגדים לבנים ולחגוג את החג. למה? כי אני חלק מהתעשייה הזאת. סופר חשוב. ושיחות ומגמות, טוב מאוד וחשוב מאוד לעקוב אחרי השיח. לפעמים יש buzzwords שהם סתם אוויר חם, ברור, אבל לפעמים יש buzzwords שהם לא סתם אוויר חם. וככל שאתם תופסים מהר אותם, לומדים אותם ולועסים אותם עבור אחרים, בסדר? אתם מוצאים לכם, הזכרתי את המושג הזה, אוקיינוס כחול קטן, שאין בו דם, כן? הקרישים עוד לא התחילו לטרוף אחד את השני, ופתאום אתם, אפרופו SEO, גוגל וכו', מתחילים לבלוט גם במושגים מאוד מאוד חדשים. וזה מראה שאתם עם היד על הדופק בכל מה שקשור. בסדר? לתעשייה שלכם ומה שאתם רוצים להיות. טוב, אני רץ מאוד מאוד קדימה, כי אני חושב שאנחנו קצת קצרים בזמן, אלא אם כן תגידו לי לא, להמשיך בפורמט הזה או לרוץ קדימה. אדגר, מה אתה אומר? אני אומר ככה, אמרנו לאנשים ככה שזה יעד באזור 9:05, אז בואו ננסה עוד איזה ככה 5 דקות לסיים. טוב, נראה לי ככה, אם יש ככה, תגידו בתגובות, אנחנו רוצים להיות מאוד רספקטפול להזמנים של אנשים, מורד. אין בעיה. אז בואו נעשה ככה. ככה עוד 5, ככה 10 דקות, ואז מי שירצה להישאר ל-Q&A, יוכל. ומי שלא יוכל ללכת ולראות נטפליקס, או להרחיב את הרשת קהילות שלו. מעולה, אז ככה, בוא, אני ממש עובר על הנקודות החשובות, באמת תפיסות שצריך להבין. חבר'ה, דיברנו המון על יצירת תוכן, רד דיבר על כתיבה, כמובן שאפשר ליצור תוכן בהרבה מאוד צורות ותצורות, אבל חשוב להבין, כשאתם יוצרים תוכן, אתם משנים את המשוואה של הכוח. מה הכוונה? ב-2012 או 2011, נשיא ארצות הברית אובמה יוצא עם קריאה לקידום פרויקט בשם The Hour of Code, ובעצם אומר לחבר'ה הצעירים בארצות הברית, אל תשחקו באפליקציה, תיצרו אפליקציה. אל תגלשו באתר, תעצבו את האתר. למה זה חשוב? מה התפיסה פה? התפיסה שהוא מסרטט היא בעצם של בעל כוח יוצר מול לא חלש ולא גם שפוט, אבל כמובן נחות יותר, וזה הצרכן. אוקיי? יש יצרן תוכן, יש צרכן. הצרכן מושפע, היצרן משפיע. וזו נקודה שחשוב רגע להבין אותה, כשאנחנו קוראים חדשות אנחנו מושפעים מהם. כשאנחנו קוראים מאמר אנחנו יכולים להיות שאנחנו מושפעים ממנו, לטובה, לבה, יכול להיות שאנחנו לא מסכימים, אבל יש לכותב, ליוצרת, יש את הניסיון להשפיע עלינו. וכשאנחנו רק צורכים, וזה בסדר לצרוך, לצרוך אתה לומד, צורך אתה נהנה, אבל אם אנחנו רק צורכים, אנחנו בעצם מפספסים את המקום שבו אנחנו יוצרים ואנחנו יכולים להשפיע על אחרים. בסדר? אנחנו מפספסים את משוואת הכוח הזאת, אז זו הנקודה החשובה שחשוב שתהיה לנו בראש. רן דיבר בהתחלה על כן, בצבא, ואו, יש לו קשרים, איזה יופי. אני חושב שמשהו השתנה בתפיסה של קשרים. אנחנו תמיד אמרנו, זה לא מה אתה יודע, זה את מי אתה מכיר. כן, התפיסה הזאת שאומרת, אני לא צריך לדעת כלום. אם אני מכיר את יוסי, יוסי פותח לי דלתות. אוקיי? והחיים שלי סבבה. ומשהו השתנה. משהו השתנה, ואני חושב שזה טוב שהשתנה, כי התפיסה הזאת היא מאוד... המילה שאני מחפש, די, הפעם אני אמצא אותה, היא מאוד שטחית. היא מאוד שטחית והיא מאוד מסוכנת. כי היא אומרת, אני לא צריך לדעת כלום. או אני יכול לדעת, אבל בצורה מאוד שטחית. יוסי החבר שלי יסדר לי. יוסי החבר שלי יפתח לי את הדלת.
לא טוב. זה לא טוב לתעשייה, זה לא טוב לאף אחד. דברים כאלה רק פוגעים בדברים שאנחנו עושים, והם יכולים להגיע למצבים מסוכנים. ומה שאני מאמין שהשתנה, האמת שלי, זה לא את מי אתה מכיר. לא אכפת לי שאני מכיר את יוסי. יוסי הוא חבר מצוין, זה לא משנה. זה מי שמכיר אותי ויודע מה אני יודע. ועכשיו, בסגירת מעגל הזאת, פתאום יש פה עניין של קהילות, ויש פה עניין של נטוורקינג, ויש פה עניין של, של ידע ומיתוג אישי. הכל into one slide. כי כשמישהו מכיר אותי, ויכול להיות שאני לא מכיר אותו, שימו לב, נטוורקינג שהוא כמעט, לא נטוורקינג באמת, אבל בתפיסה של אנשים אתה יושב עם ההבנה של איזה סגמנט אתה שייך, ואיזה ערך אתה יכול להביא לארגון, לחברה, לפעילות, זה מה שמאוד מאוד חזק היום. זאת הסתכלות אמיתית יותר, חזקה יותר, שמצריכה הרבה יותר מאיתנו, לדעת, לתת ערך. ואז אנשים מתחברים איתנו. סופר סופר חשוב. משפט על הסלייד הזה, והוא נורא מתחבר למה שאמרנו קודם, תראו איך אתם לא רק יוצרים קשר עם אנשים, כן? לפעמים אתם אומרים, אוקיי, בוא נעשה מיפוי של כל אנשים שאני רוצה ליצור איתם קשר, מנכלים, בלוגרים, טה-טה-טה-טה-טה. מה קרה? משהו מת במצגת שלי, או שזה רק... אוקיי, כולם פה? פתאום הכל היה כתום. ואני עושה רשימה, ואני פונה אליהם, ואני כותב להם, והכל וזה. חבר'ה, תחשבו הפוך. אם עשיתם רשימה כזאת של בלוגרים, ושמנכלים, ויזמים, וכל האנשים המוצלחים האלה שהייתם רוצים לצרף אותם אליכם, איך אתם בעצם נכנסים לרשימה הזאת? איך כשמישהו אחר עשה את הרשימה הזאת, הוא הכניס אתכם? זו תפיסה סופר חשובה, הפוכה לחלוטין, שאני ממש מציע לכם לסגל, כי היא מכניסה עוד פעם, למרות שאנחנו מדברים פה רגע על קשרים, עוד פעם היא מכניסה את הקהילות, ועוד פעם היא מכניסה את המיתוג האישי, ועוד פעם היא מכניסה את התוכן ואת היצירה ואת הלמידה. עוד פעם, לא רק אתם לאחרים, איך אתם האחרים. בסדר? זו נקודה, זה מספיק ברור, כי רק תעננו עם... יאללה, בסדר, נראה שכן. איפה אנחנו? קהילות ולמידה, אני זז רגע פה, מילה אחת קטנה על ידע ושזז מהר, חבר'ה, אם אתם בונים על אתרים כמו דמרקר, גלובס, כלכליסט, טובים ככל שיהיו, אפילו אתרים באנגלית, שתכף נדבר אולי מילה אנגלית, עוד פעם אצלי מת או שזה כולם? רן, אתה רואה מה שאני זה? כתום או שזה רק אצלי? לא, לא, אצל כולם זה כתום. זה כתום. אצלו זה כתום? אוקיי, אז אני ממשיך לדבר. אולי זה צייד, כאן, לימה, הנה. למה אני רוצה לדבר על ידע שזז מהר? כי... בסדר? אוקיי. למה אני רוצה לדבר על ידע שזז מהר? אתרים טובים ככל שיהיו, מקצועים ככל שיהיו, גלובס, כלכליסט, דה מרקר, טק ראנץ', ביזנס אינסיידר, אינק, וואטאבר. כולם יעבירו לכם ידע מאוד מקצועי, מאוד סבבה, הכל טוב. אבל, זה עבר כתב, זה עבר עורך, זה עבר אישורים, זה עבר הרבה מאוד זמן, והידע שלנו, ככל שהוא טרי יותר, הוא חזק יותר, הוא עוצמתי יותר. ככל שאתם חלק מקהילות שמדברות על הדברים האלה, לפעמים אתם בכלל לא צריכים את כלכליסט. אתם כבר יודעים את הדברים האלה, לפני שכלכליסט בכלל קיבלו את העדכון החם, האדום, או לא יודע איך קוראים לזה, ואז זה עבר כתב, וזה עבר עורך, וזה עבר פרסום, ועד שזה הגיע אליכם. לא. לחיות את הקהילות, בסדר? הלמידה, להיות חלק מקהילות, זה המטבע האמיתי שאתם צריכים לסגל לעצמכם. סופר סופר חשוב. מעבר לזה, עוד דבר אחד חשוב, התפיסה של ה-CNN הפרטי שלכם. מה זה ה-CNN הפרטי שלכם? ה-CNN הפרטי שלכם, קצת מתחבר לאותו כאב שהיה לי בתחילת הדרך, שלא היה לי מי לדבר. סיפרתי לכם שלקחתי את הטלפון שלי, וגללתי וראיתי אנשי קשר מעטים מאוד. בזמנו גם הייתי בטוויטר, ושמתי לב שאין לי עוקבים. היום לרן ברזיק יש המון עוקבים, לי היה כלום עוקבים, ועדיין מעט יחסית עוקבים. אבל התחילה להתגבש אצלי ההבנה, שחשוב לבנות ולהשקיע זמן בלבנות את ה-CNN הפרטי שלי. מה זה אומר? זה אומר שמקום שאני יכול לכתוב מה שבא לי, בלי שאף אחד מאשר לי. אני לא שואל אף אחד, אני לא בא להצטדק, ואני לא בא להוכיח שום דבר.
אני עושה את זה כי זה מעניין אותי, כי בא לי, וזה מושך הרבה מאוד אנשים. שאתם הולכים עם, ה, עם מה שמגניב אתכם, מה שנקרא, build it and they will come. אתם לא תאמינו כמה אנשים מתחברים לדבר הזה. אתה יודע, זו נקודה חשובה, אני באמת באמת לקראת הסוף, ואני ממש, או, ממש תופס את הסליידים הכי, הכי מעניינים. טוב, אני אתן שני מקרים אחרונים ובזה סיימנו, אני רץ עליהם מהר. תראו, אפרופו CNN, אחד הדברים ש, שבשביל לבנות את ה-CNN שלי, החלטתי לנסות את טלגרם. טלגרם זו אפליקציה פופולרית בישראל, פרווה, לא הייתי אומר שהיא פופולרית בטח כמו וואטסאפ, אבל התחילה לקבל קצת יותר תשומת לב. ואמרתי, יאללה, אני בונה ערוץ, ואני אכתוב שם מה שבא לי, ואני אתן שם פרסומים וכו'. עכשיו, רן נגע בנקודה הזאת, שאתם כותבים וכותבים וכותבים, ולא קוראים אתכם. ככה היה לי בטלגרם. פרסמתי ופרסמתי, ואף אחד לא קרא את זה. לאט לאט התחילו להוסיף אנשים, להתגבש, נחמד מאוד. ואתם יודעים מה רן לא דיבר? רן לא דיבר על זה שלפעמים אתם לא יודעים מי קורא את מה אתם קוראים, את מה שאתם כותבים. ומה קרה יום אחד? יום אחד פרסמתי משהו, פנה אליי היחצן של סמסונג בישראל, ואמרתי, תקשיב, מורד, נשיא סמסונג העולמית מגיע לארץ, בוא תכתוב על זה משהו. עכשיו, הוא פנה אליי, הוא פנה גם לכלכליסט ולדמרקר, אבל הם היו צריכים לעבור אישורים, ואני אמרתי לו, יאללה, בטח, תביא את הטקסט, בוא, זה מעניין, זה מגניב. הוא כתב, כאילו, כתב לי את מה קורה, הנשיא מגיע לביקור בזק ביומיים, של יומיים בישראל, מארצות הברית, הוא מגיע ל-R&D, לא זוכר בדיוק. חצי שעה אחרי הפרסום, אני מקבל טלפון ממשרד ממשלתי. רוצים לתאם פגישה בין נשיא סמסונג העולמי, כמו שפרסמתי שהוא מגיע, עם נתניהו, ראש הממשלה שלנו שעבר. ואז אני על הקו טלפון, ובעצם הופך להיות מין מתאם בין לשכת ראש הממשלה לנשיא סמסונג העולמית. וכולם בעבודה כזה, תגיד, למה אתה מתרגש? מה קרה? תקשיבו, אתם לא תאמינו, אבל זה בדיוק מה שאני עושה עכשיו, מתאם בין נשיא סמסונג העולמית לנתניהו. בסוף, דרך אגב, נשיא סמסונג העולמית הסכים, ואני נורא התרגשתי, כי הייתי בקטע של, בגלל שאני סגרתי את זה, אני מגיע לשם, ואז זה בוטל מהצד הישראלי. מביך מאוד, אני חייב להגיד לכם, זה הקטע שאני צריך להגיד להם, תקשיבו, בסוף לא. וכאילו, אבל אנחנו אישרנו לך, כי אתה ביקשת, כן, אבל it's complicated. אז זה היה קצת מביך. אז זה ככה סיפור נחמד, אני חושב שהוא די סגר לנו את זה, יש עוד כמה סיפורים נחמדים, אבל אני לא רוצה למשוך את הזמן, אתם צודקים. אדגר, גם אתה צודק, ככה דיברתי ובלבלתי את המוח יותר מדי. באמת תודה, אם יש איזושהי שאלה שככה אני יכול לענות עליה בזריזות, ואתם רוצים להישאר בכיף, אני אשמח לשאול, מורד, מה קורה עם נגיד פוסטים שעשית בעבר, ונגיד היו, בדיעבד אתה מגלה שהם שגויים, לא נכונים, לא טובים, לא משקפים ממה שאתה חושב, או מה שאתה יודע, או מה שאתה חושב היום, לשנות, למחוק, לערוך, כאילו, מה אתה מציע במקרים כאלה? אחלה שאלה, זה אחלה תוכן. זה אחלה תוכן, כי תראה, אני חושב שכולנו טועים, ולהגיד שאני לא טועה, זו הטעות הכי גדולה. זה יופי של הזדמנות להגיד, הנה התוכן שהיה לי פה, כתבתי אותו לפני שנתיים, טעיתי. טעיתי ואני מצטער אם הטעיתי. למה? ואז לתת את ההסבר. אני חושב שזה אחלה של הזדמנות, באמת להראות, כי תשמע, מה לעשות, אין דבר כזה מומחיות ללא פגמים, כן? או ידע שאתה באמת בונה בלי... כן, דברים משתנים, אין שום בעיה. לא רואה בזה בעיה. הפוך, מינוף. האמת גם לי יש שאלה, אם אני אשמח לשניכם להפנות אותה. הרגשתי שנתתם פה הרבה מאוד עצות, והעצה העיקרית הייתה התמדה, התמדה, התמדה. סילדת, מה העצה השנייה שאולי הייתם נותנים לעצמכם בתחילת הדרך, שאולי הבנתם אותה אחרי הרבה מאוד שנים? מה אתה רוצה לענות קודם? הייתי ממליץ לעצמי, אם הייתי פוגש את עצמי לקנות ביטקוין. אבל לא, האמת היא תחת התמדה, כי באמת משתנים באמת כל החיים, ושוב, לכתיבה יש ערך מעבר באמת לניפוג עצמי, ויש הכתיבה באמת של באמת תרפיה, של ענה, של חידוד המוח, אז הייתי אומר להתמיד, תמשיך להתמיד, באמת, להתמיד. זה מעולה. זהו, ואין עצה יותר טובה מאשר להתמיד, ולהבין גם לעצמי שיש לך עצמך ערך, ואתה משתנה מה השנים. שוב, זה לא אותו אחד שכתב, התחיל לכתוב את הבלוג לפני 14 שנה.
אני רק ברשותכם, מורד, אני רק אוסיף לשאלה המצוינת של רועי, שהשאלה באמת ממש טובה, בתור מי שגם כזה כתב טיפה חומר מקצועי, אני חושב שאיזשהו ניסיון של הבנה מראש של תיאום מציאות, איזשהו תיאום ציפיות עם המציאות, כמו הדברים שגם רן וגם מורד אמרו פה, המון פעמים אנחנו כותבים ואנחנו מצפים, אנחנו מקווים בראש שזה יתפוצץ, ואז בסוף, מה שנקרא, שמעתי פעם הגדרה מאוד יפה, מה שנקרא, אכזבה, זה הפער בין המציאות לציפייה. אז בסוף, מה שנקרא, לא לייצר את האכזבות האלה, להבין למען אנחנו נכנסים, מה שנקרא, והרבה פעמים אולי יהיה לנו 20 קוראים לפיס אוף קונטנט הזה שעשינו, אבל כמו במקרה של מורד, אחד מהם זה איזשהו עוזר של נשיא סמסונג העולמית, וזה מספיק. ואני סתם אתן פה עוד איזשהו קוריוז קטן, שהמון פעמים רן מספר, ורן, מה שנקרא, הוא בחור צנוע, רן נתפס אצל אנשים בתור, מה שנקרא, הטכנולוג. אז אני אספר לכם מה שנקרא, משהו קטן, בדיוק בהקשר ששניהם, שככה... לפני השאלות, שאמרתי אני חייב להשחיל את הסיפור הזה, כי הוא כל כך מתחבר למה שאני אמר פה, של באמת כל אחד יכול. יש לי סיפור, חבר ילדות, האיש לקח לו המון זמן, מה שנקרא, התעסק בשטויות, ואז הלך ללמוד מדעי המחשב, לפני מה זה משהו כמו איזה 12-13 שנה, ותוך כדי ישבתי איתו, אמרתי לו, מה שנקרא, בוא תכתוב בלוג. מה הוא עשה? הוא לקח את החומר לימודים שהוא כותב, זה הדבר הכי משעמם שיש, והוא פשוט כתב אותו בעברית בצורה נגישה. אוקיי? שתבינו, אני מדבר איתכם, לא סיבורת ההייטק, עשה במה שנקרא, למד במכללה, ותוך כדי, במקרה, כמעט לא קראו אותו, אחד מהאנשים שקראו אותו, היה עוזר הוראה במכללה אחרת. ופתאום הבן אדם, מה שנקרא, כי הוא היה איזשהו עוזר מרצה שלו, ופתאום הוא קודם להיות מרצה, ופתאום הבן אדם מסיים את התואר ומקבל תפקידי הרצאה, ואותו בן אדם שתפקידי הרצאה המשיך לקרוא את הבלוג ולקחו אותו לעבודה, והיום הוא בבוסטון עושה פיתוח לגוגל. אז סיפור אמיתי לחלוטין, הוא כבר גר כמה שנים והוא מפתח מאוד מאוד בכיר, בעצם הכל התחיל מתוך בלוג שהוא כתב לעצמו, תוך כדי הלימודים, בלי לעקוב אחרי כל הדברים היפים של רד, הוא לא עשה את הכל פרפקט, שום דבר שם לא היה פרפקט, ועדיין גם הדברים, מה שנקרא, גם כשלא תעקבו אחרי מה שרן עושה, אבל תעשו, ועצם העשייה, ועצם הניסיון, ובסוף המון פעמים כשאנחנו מנסים לנהל את הקריירה שלנו, הבן אדם האחד והבודד הזה שכן קורא את התוכן שלכם, הוא זה שיכול לעשות את ההבדל בין אני עכשיו נאבק לחפש עבודה, להי, בוא, יש הזדמנות, מה שנקרא, בוא נתפוס אותה. אגב, אני חייב להוסיף, אדגר, איזושהי ביצת פסחה כזאת לכל ההרצאה הזאת. תראו, דיברנו על יצירת תוכן, והרבה מהשאלות פה היו, אם לא קוראים אותי, או מה לעשות עם תוכן כזה או אחר, איך לבנות קהל, ובא לי להגיד, אתם יודעים מה? Who cares? למה? כי בסופו של דבר, התעשייה היום היא לא סופר תחרותית, היא סופר סופר תחרותית. ובאמת, אני עובד עם אנשים... היום באמת זכיתי עם מוחות מבריקים, ואחד הדברים שיותר ויותר מתחדדים לי, ואני רואה את זה קורה, זה העובדה שהסופט סקילס, כן, כישורים רכים, יכולת תקשורת, הדרך לשכנע או להביע רעיון, בכל מעגל שתחשבו עליו, ממשפחה, הצוות וכל דבר, זו יכולת ששווה הרבה מאוד כסף, בסדר? הרבה מאוד כסף, ומבליטה אתכם, אפרופו מיתוג אישי, אפרופו זה, מבליטה אתכם מאוד. וכשאתם יוצרים תוכן, אתם בעצם משייפים ומלטשים את היכולת הזאת שוב ושוב ושוב, ויכול להיות שרק אתם קראתם את זה, אבל אתם כתבתם את זה, ואתם ערכתם את זה, ואז כתבתם משהו נוסף, ואמרתם, רגע, אני אביע את הרעיון הזה ככה, ואולי הלכתם לראות את זה, טוב, אני אקרא איזשהו מדריך לסטורי טלר, איך אני בעצם מביא הרעיון נכון, והכתב נהיה נכון יותר, ולחשוב על רעיונות ולהביע פלואנס יותר, ואז אמרו לכם בוא תדבר ותספר על זה, אז אתה עולה על במה ואתה,
קצת מגמגם, אבל אחר כך מסתדר. זה היופי. זה היופי. וגם אם לא קוראים אתכם, אז בסוף מגיעים, כן? Build it and they will come. אבל אתם עובדים בשביל עצמכם, אתם מלטשים את היכולת הזאת שוב ושוב ושוב, והיכולת הזאת, אתם אפילו תדעו, תבוא לידי ביטוי ברעיונות עבודה, היא תבוא לידי ביטוי בישיבות צוות, ואתם לא תדעו, אתם לא תבינו אפילו שהמקור היה, שישבתם וכתבתם, או שקלטתם פודקאסט, או שהתראיינתם לאיפשהו, אתם לא כי מה הקשר? אבל התקשורת במוח עובדת במעגלים נוספים. ולכן אני חושב שאם אני רגע, צריך רגע לעשות זום אאוט, תקשיבו, פאק את, למי אכפת? מה קוראים, כן קוראים, כן עשו שייר, כן עשו לייק. אתם יצרתם תוכן, אתם לכלכתם את הידיים, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חזק, וחשוב, חשוב לתפוס את זה. אז אני מקווה שזה ככה קצת מסכם את ה... ונותן מוטיבציה, אבל אל תבנו מוטיבציה. זהו, אדגר, אתה קובע. זהו, נראה לי שאנחנו, מה שנקרא, נגיד תודה לכולם. אני באופן אישי, אני יכול להגיד שככה, אני יודע שזה היה ארוך וזה היה מרתק. מורד, אני ממש ממש ממליץ שתשים פה, אנחנו מתכננים להעלות הקלטה, אלעד כן. קודם כל, אני ממליץ ככה באמת לכולם, תתחילו לעשות, לא משנה מה. תכתבו ברמה מקצועית, אני לא מדבר כרגע על, פחות על להשתתף באתגרי טיק טוק, אתם יכולים לעשות את זה, אני לא מבין את התרומה של זה, אבל אחלה. אני חושב שכל מי שרוצה, מה שנקרא, לקדם את עצמו מקצועית, זה בהחלט משהו שיכול להעיף אתכם. מורד, אתה רוצה רק להכניס פה את הטוויטר שלך, את הלינקדין שלך, את הטוויטר, אז בוא רגע נשים את הטוויטר של מורד, אני אשים את הטוויטר גם של מורד פה וגם של וגם של רן. אני אתן פה ככה עוד איזה כמה שניות לכל מי שרוצה. אני רק עליתי פה ממש לאחרונה כדי לתמוך בך מורד. מורד אתה אלוף. הטיפים של בספר, אני אומר פה לכולם, הם פרייסלס. אני חבל לי דבר אחד, שהספר יצא רק ב-2022, ולא כמה שנים קודם, כי זה בטוח היום קצר לי קצת הזמן, אבל באמת באמת מאמין בכל מילה שרשומה שם, ושיהיה לכם בהצלחה. תודה. וואו, איזה פינאלי. אז שים את הלינק לפודקאסט שלך. טל פה מצטנע וזה, אבל יש לו פודקאסט שבאמת מדבר המון על למידה. טל, בוא תכניס את זה. אז בוא, טל, תשים לנו את הלינק לפודקאסט. שנכניס, ואני חושב שעם האקורד הזה אנחנו נגיד... אני אפילו מאפד מהטלפון, לא נכננתי. תודה רבה לכל המשתתפים. אני באופן אישי, מה שנקרא המבולד, ותודה לכולם. היה כיף לראות את מה שנקרא את הפעילות הזאת, ותודה מה שנקרא לכל הצוות בקריה על האירוח. תודה רבה גם לגיא ואיילה. שככה בוא מאחורי הקלעים, שניהלו את האירוע, דאגו לצמצם קצת את האינטראקציה, אחד מהם, מה שנקרא, להשאיר יותר אינגייג'מנט, שהיית יכול לספר כמה שההרצאות שלך מקפיצות, ובאמת תודה רבה על כל העבודה מאחורי הקלעים, ועל כל ה... מה שנקרא, וישי שיינפלד מהקריה על ה... מה שנקרא, על התמיכה בפעילות, וזהו. אני יכול להביא איזשהו טיפ קטן? בכיף. זה מה ש... אני קצת יוצר תוכן בטלגרם, כאילו יותר בלוג כזה על פיתוחים ודברים כאלה, לא באמת חשוב על מה זה. אבל יש דבר אחד מאוד מעניין שעשיתי, זה דווקא כשאתה עובד בתור טלגרם או בתור רשת חברתית סטייל טוויטר, אתה שומר את האנשים אצלך. אם זה אתר, מה הסיכוי שבן אדם ייכנס ויראה את הפוסט שלך? כשזה מישהו אצלך יושב בערוץ, הוא מנוי שלך, זאת אומרת, זה ודאי יקפוץ אצלו. והסיכוי הזה הוא הרבה יותר גדול לגרום ליותר אנשים לחשיפה. זה נכון, אבל לא בלונג טרם, אם אתה חושב על להיות מאונדקס בגוגל. כן ולא, זה תלוי מה המטרות שלך בסופו של דבר. זה נכון. חברים, אני אומר, א', אני מסכים מה שנקרא שצריך את שניהם, ותודה רבה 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 לכולם. תודה רבה. שיהיה לכם יום מקסים. תודה. ביי ביי.